שתיים, שלוש, שגר. יש שיגור ויש שיעור ליל שישי. יש מישהו בבית, פרשת כי תישא. כי תישא את שמות בני ישראל. אוי אוי אוי, איפה אתם? בואו נראה למה לא רואים. יש מישהו בבית? נחכה עד שיגיעו. עלה ועלה. שואל המלך אחשוורוש, מי בחצר? שואל בורא עולם, מי בחצר? אתם יודעים מה זה חצר המלך? מה שאנחנו יודעים, שחצר המלך זאת החצר הזאת שליד הכותל, החצר של הר הבית, החצר של הר ציון, זאת החצר. אז מי שלא מכיר את החצר, כדאי שיכיר אותה. הזמנתי אנשים לחצר, נסענו, הלכנו, ואמרנו לו, תשמעו, הבחירות, רק רגע, אני רק אראה שהכל פה, רגע, עולים בינתיים, יש, לא רואה פה, אמרנו, מי שבוחר באמת והולך ומראה לבורא עולם את הבחירה שלו שהוא בוחר בו, אז שיגיע למקום שנקרא... רגע שניונת, לא רואה איפה אתם. אני רק רוצה שיהיה לי פשוט לראות את התגובות שלכם, כי פה אני לא רואה. אז אני מנסה לעשות פה עד שיהיה לנו... אז שיגיע למקום שנקרא... למה זה לא עולה לי? תכף הזה, אני אומר, כל מי שכאן ומי שלידינו ומי שמסביבנו, תעברו לאתר מפתח הגאולה. אני אומר למורן, אל כל מי שפה, תעברו לאתר מפתח הגאולה, לאסתר, לאתי אלבז, לכולם עדיף לעבור לשם, ככה אני גם אראה את התגובות בלי שאני צריך משקפת. רק שנייה, רגע אחד. מפתח הגאולה. שנראה את התגובות פשוט. פשוט לראות את התגובות שלכם, כי פה אני לא רואה. אז אני מנסה. יופי. אסתר, לאתי אלבז, לכולם עדיף לעבור לשם. ככה אני גם אראה את התגובות בלי... זהו זה. את בחצר. אז זוהי חצר המלך. שואל המלך אחשוורוש, מי בחצר? שואל בורא עולם, מי בחצר? מי נמצא פה? איפה כל עם ישראל? איפה אתם נמצאים? אני משתגע, הייתי בטוח יגיעו 2,000 איש, אבל אני רואה שרק מעטים, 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 מעטים יזכו להיות בחצר בשעת הגאולה. אתם יודעים מה היה חצר? החצר זה מי שיותר קרוב למלך. ואני לא מבין את האנשים, אבל אני גם לא מנסה להבין אותם. אני יודע שצריך זכויות, והרי זה יום חופש. תחשבו עכשיו, מעלים אתכם לשאלה בשמיים, אגיד לכם, תראו, היה יום בחירות, נתנו לכם יום חופש, מקבלים שכר או יום שבתון, לא משנה מה, הציעו לכם שבוע לפני, ביום הבחירות, תעלו עם חיים עיקר, שליח החלבן, תעלו להר ציון.
ששבר שליח החלבן, אנשים אולי מדלגים על זה, לא מבינים על מה אני מדבר בכלל. והחלבן זה רק שתדעו, זה מלאך בגוף אדם שהיה כאן בארץ. והוא, לפי כל מה שעשו, מי עשה את התחקיר? ויינט, ידיעות אחרונות, כל הגדולי האילומינצים, שטעו וחיפשו, הרי הם כולם תמיד מחפשים את הצדיקים, שנקראים נסתרים, עשו מחקר ותחקיר ופרסמו אותו, באותו זמן עוד לא היה אינטרנט, אני מדבר אתכם 20 שנה אחורה, ופרסמו, אז היה עיתונות מגולגלת, ופרסמו בכתבה של כמה עמודים גדולים, על כל הצדיקים שהיו פה במאה האחרונה. והאחרון היה רבי חיים כהן החלבן. והם אומרים שמפתח הגאולה הוא עבר אחד מאחד לשני בין אותם צדיקים. והוא האחרון שהחזיק את המפתח הזה. עכשיו הוא הצטלק מפה בטרם מת, כי סילקו אותו פה גם כנראה משמיים וגם כנראה מהצד האילומינטי. עכשיו, הצד של הסיטרה. ומה שקרה בקטע הזה שבעצם הוא יצא מפה והוא ממש לא עבר חודש, יותר קצת מחודש, והוא הגיע אליי לכאן הביתה ואמר לי, חיים, קח את המפתחות, אלא לך תפרסם את כל מה שאתה יודע. ואני גם פרסמתי לפני שהוא אמר לי, אבל ביתר שאת, וגם הופעתי פרונטלית, כי עד אז אני לא רציתי להופיע, תמיד הייתי עושה מפיק, זה אחד שעושה סרטים, אני באף פעם לא חותם בשמי, תמיד שם של חברה או שם של איזו הפקה, ואז מעלים סרטים, ואנשים אפילו לא יודעים מי עשה אותם, היינו אוספים מידע, ידע, הוכחות, ומעלים אותם. עכשיו, אז כשאני אומר רבי חיים כהן, ואני אומר לאנשים לעלות לחצר, אז תדעו, אז מה יקרה לכל אלה שהקשיבו? אני רוצה רק שתבינו, אלה שלא הגיעו ולא עלו, לא להר ציון ולא לזה, יגידו להם ככה, במאה ועשרים שלהם. או הרי כל הנשמה עולה כל לילה לתת דין וחשבון. ומראים לה, אלא תראו, הזמינו אתכם לחצר המלך, ביום שבו אתם בחופש, ביום שבו אין לכם הרבה מה לעשות, וביום שבו בעצם אנשים בוחרים להנציח את הפלגנות שהיא ההפך מהאחדות של עם ישראל. ואז, רגע, להנציח את הפלגנות שיש בעם ישראל, מפלגות, אני רואה אפילו אצל החרדים, ההתפלגות הולכת וגדלה. ואז מי שרוצה להוכיח לבורא עולם, בא לחצר המלך. כשאתה בא לחצר המלך, אתה כבר נמצא בעולם אחר, אתה כבר לא נמצא ב... אתה נמצא אצל כמה שיותר קרוב. ו... אני לא רואה, אני רואה אנשים לא הגיעו, אז תדעו לכם שישאלו אתכם בלילה שאחרי, במאה ועשרים, והכל זכויות. הראו לכם, יגידו לכם, תגידו, הזמינו אתכם לעלות לכותל, לעלות להר ציון, לעלות להר ציון. היום הזה לא סתם הזמינו אתכם, ביום הזה יש כוח מיוחד, גם בחודש אדר, ואתם בתקופה שלפני בלגן, או אתם לא לפני, אתם בתוך בלגן. זאת אומרת, מה יש לבן אדם יהודי שההורים שלו והסבים שלו והסבי סבים שלו, הייתה כמיעתם, מסעת חייהם, מסעת נפשם, רק אפילו היו כאלה שאמרו, תנו לי להיות יום אחד, תנו לי להיות שעה אחת ליד בית המקדש בירושלים. ותראו מה קרה לנכדים ולנינים, מעטים שבמעטים עלו והגיעו. אני עשיתי הרי את שליחות החלבן. ואתם לא מבינים שאומרים לכם לבוא, מי שלא בא, אז הוא לא שייך. הוא לא שייך. אז כיף לכם אולי לשמוע קצת, לקבל מידע ולהתעדכן.
אבל ככה לא מביאים גאולה. גאולה מביאים ברגליים, אני כתוב עלייה לרגל. כשאתה לא עולה ברגל, אתה לא בא ולא משתתף במכת דם. שפה הנה מותר, כי תישא. כי תישא, זה כתוב תישא את ראש בני ישראל. ומה זה תישא את ראש בני ישראל? לפקודיהם, זאת אומרת, זה אתם, זה אנחנו. ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם ולא יהיה בהם נגף. יש נגף היום. כל יום מתים חיילים, נפצעים, הורגים אותנו בזריקות, בתאונות דרכים. יש נגף. אומרים לכם, תעלו, כי תישא את ראש בני ישראל. תתרמו, תעשו. זה לא בשבילהם. זה לא בשבילהם. אז אין, ליבי איתם וליבי עם. והכי חשוב על אלה שעלו, כי תמיד תראה את המעט בכוס המלאה, אבל אני יכול להגיד לכם בוודאות שזה מה שהיה אמור להיות, וזה מה ש... זאת אומרת, כשאין זכויות, אז אין זכויות לאנשים, כשאין להם רצון. אני מציע לכם בראש חודש אדר, שזה יוצא ביום ראשון בערב, אדר ב', שזה גבוה מעל גבוה, כי אם לא תגיעו גם לתאריך הזה, מי שלא מגיע, השם ירחם. למה? לא בגלל ש... זאת אומרת, עדיף לך לא להיות בשיעור, לא לשמוע, לא לדעת, ואז לא באים איתך חשבון. עם מי באים בחשבון? עם מי שהוזמן. הרי אם כל זה בידי השם ומיד השם, שהוא אומר, תשמע, אני משתמש בשליח להזמין אנשים שיעלו בהר ציון. אז אם עולים רק, שמעו 100, עולים 20, שמעו 1,000, עולים 100, הבעיה היא גדולה של אותם אנשים ששמעו ולא באו. אז אני מציע שאלה שלא עולים ולא חושבים שהם יעלו אי פעם, אז פשוט לא להיכנס לשיעור, כי למה? כי יהיה להם פשוט, יצטרכו למסור דין וחשבון, וזה יהיה עגום מאוד. לא מפחיד לאף אחד, אבל שתדעו שזה ככה עובד. טוב. אספר לכם משהו באותו מקום, באותו אירוע. יש עדים שאני, כל מה שאני אומר זה אמת. עשינו סיור במנהרות הכותל, ירדנו למה שהם נותנים לך לראות. והיינו קודם בהר הבית, גם כן בסיור. ומכיוון שאני אמרתי לכם שאני עושה שליחות, אז בתוך אותה מנהרה, או יותר בתוך מנהרות הכותל, בתוך המקום הקדוש הזה, כי הכותל האמיתי נמצא למטה. ואז במהלך הסיור, אז שמו אותנו שם יחד עם איזושהי קבוצה, ואנחנו היינו קבוצה בתוך קבוצה, וירדנו ושמענו וראינו את מה שהם מוכרים שם. עכשיו, אני אמרתי בליבי, ואמרתי ככה, אמרתי, רבי חיים, אתה זה ששולח אותי לכל השליחות. ואני רוצה לדעת, לפחות היום, שאתה איתנו כאן. עכשיו, היה שם איזשהו מופע אור כולי כזה, שהאור היה מאומם, וליד הברכיים שלי עומדת ילדה קטנה, ובצד ימין שלי עומדת אישה. אז אני זזתי טיפה כי היא רצה להגיד משהו לילדה, ואני שנייה או חצי דקה לפני מבקש מרבי חיים, זה החלבן הקדוש, שייתן לי סימן שהוא איתנו. אני מסתובב ימינה, לידי עומדת ביתו, הבת שלו, ומתחת הברכיים שלי עומדת נכדתו, הנכדה של החלבן.
עכשיו, אלה שהיו איתי, הקבוצה הקטנה, היו בשוק. ואני מספר לה, אני ישר אומר לה, אני אומר לה, תראי, אני בדיוק לפני דקה אומר לאבא שלך שיתן לי סימן שהוא איתנו כאן. ופתאום את ניצבת כאן לידי. ומה... ו... אז תבינו, עכשיו יש לך הוכחה יותר גדולה מזאת, יש לך דבר יותר, יותר מזה, מכל אלה שהם יכולים להעיד, אני לא ממציא שום דבר. אני רגיל להפתעות של רבי חי, אבל זאת הייתה הפתעה באמת רצינית. זאת אומרת, אתה באמצע מנהרות הכותל, שתבינו, במין חושך לאור, הבת שלו לימיני, והנכדה שלו ליד הרגליים שלי, ליד ברכיים. זאת אומרת, זה לא נמצא כבר בסיפורים. זה נמצא במציאות, ויש עדים שעמדו לידי, ראו ויכולים להעיד. עכשיו, מי שלא, אני לא אומר מי שלא מאמין שלא יהיה פה בכלל. עכשיו, אני רואה פה את העניין של הר הבית, אז קודם כל שתדעו. הר הבית הוא של עם ישראל, קודם כל. הוא לא של הירדנים, ולא של אונרה, ושלא של חוטרה. והר הבית, מי שלא רוצה, זה כמו שבדיוק, כמו שלא רוצים שילמדו קבלה. זה כמו שהצד האילומינטי, זה ששולט פה במדינה, המנידה הזאת, לא רוצה שידעו את הסודות. לכן הם מלמדים תורה שטחית יחסית, ולכן הם גם משקרים בכל צעד ושעל. כמה שיותר יהודים יהיו בהר ציון או בהר הבית, תתקרב יותר הגאולה. תראו, קודם כל, הר הבית האמיתי מכוסה בסוללות אפר גבוהות מאוד. ואני אגע בזה תכף, אני אגע בזה. אני רק יכול להגיד לכם שהמקום הזה מחושף. אני רק יכול להגיד לכם שכמה שיותר יהודים עם ברית מילה ושומרי הברית, וכמה שיותר יהודים מכל הצבעים והגוונים והקשתות של הגוונים יהיו בהר הבית, תתקרב הגאולה. אני לא יודע מי המציא את האיסור הזה לעלות להר הבית. כל אלה שנקראים רבנים הם שקרנים. והם המלכות, כאילו המינות, המלכות הפוך למינות. כמו שכתוב בסנהדרין. והמלכות של מי, או בכלל, כל העניין הזה שקורה היום, זה חלק משלבי הגאולה ולא צריך להיבהל מהם. אני רוצה שתבינו דבר אחד, את ההבדל בין פחד, בין חשש, לבין חרדה, ולבין בעלה. יש הבדל בין כל הדברים האלה. עכשיו, אם אתה או את יודעים מלכתחילה שכל מה שקורה סביבנו זה עולם של שקר, אז את לא צריכה להתפלא או לשאול למה לא, או הרי אסור לעלות להר הבית. תכף אסביר גם לנועם, זה לא נכון. תכף אני אסביר לך למה זה לא נכון. קודם כל יש לי פה סרט של רבי חיים כהן החלבן, שצועק, שואג ודורש שיתנו ליהודים לעלות להר הבית. אני לוקח את האדם הזה, שמבחינתי הוא מלאך, ואני אומר לכם בוודאות מוחלטת, אין לי על פי צל של ספק
לפי כל מה שחוויתי ב-25 שנה האחרונות. ויש עדויות של אלפי אנשים. אני לא צריך את העדויות, אני צריך, אני לא, גם לא צריך כלום. אתם צריכים להבין שהיום מה שנקרא הר הבית, זאת אומרת, אם אנחנו תמאים, אז מה ישמעאלים שנמצאים שם? תמאים בני תמאים זרע עמלק. להם מותר ולך אסור? נראה לך? נראה לך? זאת אומרת, הם בתומעה שלהם, ופה אני עכשיו אסביר לכם כמה דברים חשובים על המקום הזה, ועל הר ציון בכלל. וכדאי מאוד שתבינו את העולם הסובב אתכם. ופה אין פריבילגיות לרבנים או חילונים. כל העם הזה נחשב בחזקת טמאי מתים. אבל זה לא מהיום. זה מהיום שחרב בית המקדש, כי אין את האפר של פרה אדומה שמתאר את הטמאי ומתמא את מי שמחזיק אותו. עכשיו תראו, אני אסביר לכם משהו חשוב מאוד על המקום הזה, על הר ציון ועל הרי ציון. קודם כל שתבינו, אני לא מדבר מתיאוריות, ותדעו שכל מילה שאני מוציא מהפה היא שקולה, היא בדוקה, וברובה נמצאת בניסיון אישי. ואני אספר לכם. אני בעברי הייתי מפיק של צה"ל, של הצבא הזה, שעוד היה נורמלי, לפחות בחציו. ובתור שכזה, הייתי עובד עם קצין חינוך, והייתי עושה את כל, את רוב לפחות, הטקסי ההשבעות, וכל מיני טקסים שהיו עושים בכותל, לכל מיני כאלה שסיימו טירונות קרבית וכאלה. וגם הייתי עושה שם אירועים, שנים, בסביבה שם של הכותל. יש שם מכון דוידזון ויש שם אתר ציון. אני כבר עשרות שנים נמצא במקום הזה בכל מיני תפקידים. באותה העת, אני מדבר איתכם על שנות ה-90, 95 שלהם. החלטתי לעשות סרט על בית המקדש האמיתי. ולקחנו יום בבית המקדש שנקרא מסכת יום, על פי מסכת יום, אז יום הכיפורים בבית המקדש. וזה בתמיכתו של מורי ורבי, רבי חיים כהן החלבן. אבל עוד לא, זה עוד לא היה קשור אליו, אני מדבר על זה, זה השלב לפני כן. ואני אישית ירדתי, קודם כל נספר את הרקע, וביקשתי, אז הייתה מנהלת של כל האזור הזה, יש את הכותל הדרומי ואת הכותל המערבי, והייתה אישה שהיא הכירה אותי גם אלפי חיילים שהיינו מביאים לשם במשך החודש. והייתי דמות די מוכרת שם עם כל אלה שחיו שם בסביבה, ואני יכול להגיד לכם שכל מי שעובד שם זה אנשי שבק ומוסד. לא משנה באיזה תפקיד, אפילו אם יש לו ציציות וזקנים ופאות ומה שאתם לא רוצים, כולם שייכים למוסד. מי עובד הניקיון הזוטר שם ועד למנהל וכל המנהלים למיניהם. כל מי שעובד בסביבה, שוטרים וכל מיני כאלה, כולם כפופים לאותו סדום שנקרא מוסד. עכשיו, אני בעת ההיא לא הלכתי עם כיפה. וביקשתי מאותה הגברת שאתה מנהלת, שתיתן לי, אני יכולה לאפשר לי כאן, היו שם ארכיאולוגים שהיו חופרים,
כי אני רוצה לעשות סרט, ידע שאני מפיק של סרטים, ורציתי לעשות סרט על בית המקדש. עכשיו שימו לב ותקשיבו טוב טוב למה שאני אומר לכם. באותם ימים, כתחקירן או כאחד שהשם זימן לי, ונכנסתי לחפירות הארכיאולוגיות שהיו מתחת למנהרות הכותל שאנחנו מכירים היום, מתחת, ואני מדבר איתכם, מינימום 6 קומות שאני ירדתי פיזית. 6 קומות זה אומר כמו בניין של 6 קומות. ומה שאתם תראו ורואים למטה, זה משהו מדהים. קודם כל אתה רואה שהקירות, כמה שאתה יורד למטה, הם יותר רטובים. ואתה שואל את עצמך, עכשיו אתה רואה אבנים ענקיות, אתה רואה באמת אבנים ענקיות, ואתה רואה שם חומות עצומות, ושבילים כאלה שיצא לי לרדת. ואז אני מבין שיש כאן עיר תחתית. ומה עוד אני מבין? אני מבין שהכותל שאנחנו הולכים אליו, הוא בכלל לא הכותל של בית המקדש. הכותל מתחיל בערך 7-8 מטר מתחת. מה שנקרא היום מנהרות הכותל זה רק הגג. אז אני אומר, ריבון העולמים, אם אני יורד ויורד ויש עוד לאן לרדת, כמובן שיש יותר לחות ופחות חמצן כשאתה יורד למטה, ואתה נמצא לבד, הייתי לבד, ואני אומר, רגע, אני נמצא באמת קרוב למקום הקודש. זה לא איפה שאתם חושבים שם, למעלה, איפה שהר הבית שהם קוראים לו. שם זה רק השפיץ. הדבר האמיתי נמצא לפחות כמה מאות מטרים למטה. זאת אומרת שבית המקדש בבסיס שלו קיים ועומד למטה. וכשאתה חושב, אתה רואה את האבנים הענקיות האלה, אתה אומר, אף אחד לא יכול היה להזיז אותם מכאן. או כתוב על חורבן הבית, אז כתוב שהבית נשרף. אבנים כאלה אתה יכול לחרוך להם רק את הקצוות. אולי אתה יכול לשרוף חלק מהעצים. אבל אם אתם שואלים אותי לפי מראה עיניי, בית המקדש נמצא כאן למטה, מכוסה, באפר. וזה סוד הכי גדול שיכולתם לשמוע בימי חייכם. לפחות חלקו. עכשיו, הדברים האלה צריכים לתת לכם תובנה והבנה. יש שם דברים פלאיים שאני יכול לספר לכם על כמה מהם, שאני כאחד שהסתובב שם והכיר את הנפשות הפועלות מתוקף תפקידי. וכשאני יורד שם, אני רואה שם מתוך סבב של כמה פעמים, לא פעם אחת. ואני אספר לכם עכשיו סוד ענק. יש שם בריכה פלאית לחלוטין. הבריכה הזאת היא בערך בגודל של בין 6x6 בערך. והבריכה הזאת כל הזמן מלאה במים. והמים מגיעים עד קצה הבריכה, סף הבריכה. הם לא זולגים החוצה, יש כמה סנטימטרים לפני הסף, כמו בבריכה שמתוכננת על קוב מילימטר בבריכה רגילה. ואתה מתחיל לחקור, ואז מסתבר לך שלא רק אתה שואל את השאלה, איך המים, קודם כל אחד, מאיכן מגיעים המים? הוריקו אותה, ומיד אחרי זה התמלאה. הוריקו אותה עשרות פעמים, והתמלאה. הלכו והביאו מומחים, הכי מומחים שקיימים למים. מאיטליה, לא יודע מאיפה הביאו אותם. והם
עם כל המכשירים הכי משוכללים שיש להם בעולם, לא הצליחו למצוא ולגלות מאיכן מגיעים המים לבריכה. עכשיו, מי שמסתכל על זה בצד ובהיבט הרוחני, הוא מבין שיש פה השגחה פרטית, פלאית. היא לעיני כל, אבל את זה מסתירים. למה מסתירים לכם את זה? למה מסתירים להראות לך פלא עצום שנמצא במתחם בית המקדש של בריכת מים שהשתמרה? יש שם הרבה בריכות שהשתמרו באזור כולו, אבל עוד בריכה שמגיעים אל המים ומגיעים אליה ממקום שאף אחד לא יודע מאיפה הם מגיעים, מגיעים עד המקסימום ולא זולגים ולא מציפים. זה פלא, זה לא פלא הנדסי, זה פלא רוחני, שמי שעומד שם צריך לשאול את השאלות, אבל מסתירים לכם את זה. לא יגידו לכם שיש דבר כזה. עכשיו אני אגיד לכם, אספר לכם עוד משהו. בית המקדש השלישי לשאלות, כתוב לנו בספר יחזקאל, את המידות המדויקות של בית המקדש השלישי. ואני רוצה רגע לעודד אתכם, כשהבית השלישי בעזרת השם יקום במהרה עוד שעה, וזה לא משנה איך הוא יקום, הוא יהיה חייב להיות בצורה פלאית. יש דברים שלא יכולים לרדת מהשמיים, אלא שמתכוונים שירד מהשמיים. הרי למה נקראת ירושלים ירושלים? ולמה היא נקראת עיר שחוברה לה יחדיו? הכוונה שאומרים בית המקדש ירד מהשמיים, הכוונה זה שבעולם שאנחנו חיים כרגע, במפלס הזה, ושלא יצא לאף אחד שטוח ומתוח ובטוח, כל חרטות, כולו עגול ועגלגל כמוך וכמוני. וכל אלה שמחפשים את העיגולים, אלה קשורים, אתם יודעים למה? לחטא העגל. טוב, לא רוצה להיכנס לזה, אבל אני רק רוצה לדבר על העניין של שנוכל להבין על מה מדובר. רק שנייה, אני החלשתי את זה פה שזה לא יפריע. עכשיו שימו לב. אני שם פה את שאני אוכל לראות את התגובות שלכם. עכשיו תראו. עכשיו תראו משהו. אני רק, כל פעם שמדברים על העולם השטוח, אתם חייבים להבין, זה לא דיסק ולא שום דבר. העולם לפי סוד בנוי, ולא יעזור לאף אחד כלום. מי שרוצה לשמוע את האילומינציים ואת החרטות שלהם, של עולמות שטוחים, לא מבין, לא יבין, הוא מוסת, הוא שטוף דעת, ואין לו אלפית מושג בבריאה שהוא נמצא בה. ואני אסביר לכם למה. העולם הזה בנוי בסוד בעשרה רקיעים. יש רקיעים עליוניים ורקיעים תחתוניים. העולם הזה כדורי כמו בצל. מה זה אומר כמו בצל? הרקיע התחתון מתחבר לרקיע העליון. כל קליפה היא חצי עיגול, חצי עיגול, חצי עיגול. והקליפה הזאת, זאת אומרת,
מה שמתכוונים, מה שהוא אמר קודם, לדיסק, זאת אומרת, זה שבתוך העיגול ישנו חלק מישורי כשאתה חוצה את העיגול, אבל זה לא ככה. כי, אבל זה קשה מאוד להסביר בלי מפרט טכני או בלי זה, אבל מתוך הבנה של הרקיעים התחתוניים והעליונים, העליונים והתחתוניים, אתה מבין שזה בכלל לא מה שאתה חושב, גם העולם הזה לא מה שאנשים חושבים. כי אם עכשיו אני ארד אתכם לעומקי הסודות, אז אתם צריכים להבין, מי בנה את בית המקדש לדעתכם? בואו אני רק אגע לכם בנקודה. ומה יש בבית המקדש? ולמה הוא נמצא במקום שהוא נמצא? ואיך העסק הזה עובד? איך שלמה המלך בנה את בית המקדש? איך עזר לו חירם מלך צור שנחשב שהוא עלה בגופו השמיימה? מה היה פה? יש לכם, זה כבר לא מדרשים, זה בתוך העניין של חוכמת שלמה המלך וכל מה שקרה לו בשנות מלכותו, שבתקופתו הייתה צריכה להיות הגאולה. כי בית המקדש הראשון, היו בו פלאי פלאים, שאין לאף אחד את היכולת תובנה והבנה, אין בעצם הבנייה שלו, אין בעצם היופי שבו. כי כתוב שמי שלא, הוא לא ראה מבנה יפה בחייו. ואם אתם חושבים שהיום התקדמנו ואנחנו יותר מאלה שהיו פעם בגלל שהאילומינצים והמוסד שנקרא סדום הכניס לך במוח שאתה מתקדם ויש לך בנייני זכוכית, אתה כקוף מול בני אדם במרחק שלך בין החוכמה של מצרים העתיקה ושל שלמה המלך, החוכמה שם הייתה, זאת אומרת, זה לא רק חוכמה. אתה היום חושב שיש לך מטוס, אתה חושב שהתקדמת, שיש לך בנייני זכוכית ובגדלים. אתה מבין שבתקופה ההיא, בשביל להגיע לאוסטרליה, עוצמים עיניים לשנייה, אומרים שהם קדוש ואתה באוסטרליה. או אתה בוונצואלה, או שאתה בכל מקום בעולם. בלי עגלות וסוסי, כמו שנתנו לך לחשוב, שפעם זה היה פרימיטיבסקי. ממש לא. הייתה תקופה של אולי עוני, אבל עוני הוא רק בדעת. והיהודים שרדו בהם, כי זה חלק מהגלות הגדולה שלנו, היא בעצם להיות ולחיות בתוך אותו סבל. גם כרגע, אם טרם הבנו, אנחנו נמצאים במצרים. התורה זה לא מה שלימדו אתכם, או מה שמלמדים, שהיו היה. או שזה סוג של אגדה שמספרים אותה פעם בשנה בפסח. כי אגדה לילד משמעת כמו שאר האגדות שהוא לומד. אז הוא אומר, הנה עוד אגדה רק יותר משודרגת, כי בה נפגשים המשפחה ומספרים כולם את האגדה בעיני הילד, שעוד לא מבין מה זה אגדה ב-A. וגם הם הכניסו את המילה אגדה. זה לא אמור להיות אגדה. אמור להיות הגאולה שלך. כל מפגש כזה בין המשפחה, הוא לא בא מה שקורה היום לצערנו בסיפור הזה. שאנשים בשבת מגיעים לך עם המכוניות, עם סיגריות, עם מדליקים לך אש, אפילו שהסדר יוצא בשבת. זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו שהם הצליחו לעוות, אבל אנחנו קוראים, כי כולנו בשגגה, כולנו שגינו, את כולנו הטעו, את כולנו מתאים, והטעויות האלה ממשיכות כל רגע ורגע. אין פה משהו חדש. אלא אתה צריך להיחשף שמי שמגיע לשיעור כזה צריך להבין שאנחנו פה שוחטים פרות קדושות. אתם יודעים מה זה פרות קדושות? יש בעודו
2 מיליארד איש. ואם פרה עוצרת להם באמצע קניון הילום ומחליטה להשתזף, אף אחד לא יצפצף, יעמדו 5 שעות עד שהפרה תועיל בטובה לזוז. היא נקראת פרה קדושה. ופרות קדושות צריך לשחוט לפעמים, ובדרך כלל כל הזמן. ואם תדעו לקיים את המושג הזה בעצמכם, אז אתם תבינו, ואני אספר לכם פה סיפור על פרה, ואתם תבינו רגע מתוך הסיפור הזה, מה זה לשחוט פרות קדושות, ולמה צריך לשחוט אותן. ואני אסביר מתוך המשל, תבינו את הנמשל. היה הרב בעיירה יהודית. אני לא זוכר מי זה היה, אבל היה. אולי מיוחס אפילו לבעל שם. אולי. אותו רב אומר לתלמידים שלו, אומר להם, תראו, יש פה בקצה העיירה איזה יהודי שהוא, יש לו, הוא איש עני, והוא והמשפחה שלו יש להם פרה אחת. והפרה הזאת נותנת חלב, והוא מוכר את החלב, ומזה הוא מתפרנס. אז הוא אומר לשולח 3 חבר'ה מהתלמידים שלו, והוא אומר להם, תגיעו, לכו אליו, תגידו שהרב אמר, לך תשחט את הפרה שלך. התלמידים הזדעזעו. איך אנחנו יכולים לבוא לבן אדם שכל הפרנסה שלו היא מפרה שנותנת לו חלב? אבל אם הרב אמר, צריך לעשות. הם הולכים בלב כבד, לא כל כך מסכימים עם ההחלטה של הרב, אבל הרב אמר. ואז הם מגיעים לבית, רואים איש עני, אומרים, תשמע, אנחנו שליחים של הרב של העיירה. האיש היה יהודי מאמין, אומרים לו, תשמע, הרב אמר שאתה חייב לשחוט את הפרה. יש כאלה שמערערים, יש כאלה שחושבים, כדאי לי, לא כדאי לי. הוא אמר, הרב אמר, כשאתה בן אדם מאמין, אתה עושה. בקיצור, הלך ושחט את הפרה. עברה תקופה, עברה שנה, עברו 2, עברו 3. הנערים בגרו, אלה של הישיבה, והנער שקיבל את זה מאוד קשה, הוא הלך זה שגם דפק בדלת והביא לו את הבשורה הזאת, כביכול בשורה, אמר לו, תשמע, הרב אמר לשחוט את הפרה. הוא אמר, הוא ראה את האיש הדל הזה שחי בעניות, הוא חי מהפרה ועכשיו הוא שוחט לו את הפרה. ואז, מה שקורה, עוברים השנים והוא הציק לו במצפונו, הוא החליט שהוא חוזר לעיירה הזאת, הוא כבר גדל, נשא אישה וילדים ועברו 3 שנים. אבל זה הציק לו, הוא אומר, מה קרה עם העני הזה? והוא חזר לאותה עיירה והלך לחפש את ביתו של העני. עולה, פונה כה וכה ולא מוצא זכר לחורבה שהייתה שם פעם. הוא הצטער עוד יותר בליבו והוא אומר, וואו, מסכן העני הזה, אפילו את הבית שלו גם כנראה לקחו לו. ואז הוא מסתכל, הוא אומר, איפה זה היה? אומרים לו, פה. אז הוא רואה שם וילה מפוארת, 3 מפלסים. אז הוא אומר, מה קרה לעני הזה? בטח מסכן, גירשו אותו. ואני רוצה לדעת, אולי זה שקנה את הבית יודע מה עלה בגורלו. הוא דופק בדלת, ולהפתעתו, הדלת המפוארת הגדולה נפתחת, ובפתח עומד אותו אחד שהיה עני, אבל הפעם בתפקיד של העשיר.
הוא עומד ומסתכל עליו ומשתאה, ושואל אותו, אומר לו, אתה זוכר אותי? אני השליח של הרבי, שאמרתי, שהרבי אמר לך לשחוט את הפרה היחידה שהייתה לך בחיים, ואתה עשית את הדבר הזה? אז הוא אומר לו, כן. אבל אני אספר לך מה קרה מאז. אני התרגלתי כל הזמן שאני חי מהפרה. וזה מה שהיא נותנת לי, את זה אני מוכר. ועם זה אני חי. וחייתי בעוני. מאז ששחטתי את הפרה, הבנתי שאני צריך להחליף מקצוע. ומהבשר של הפרה שמחרתי, קניתי כמה דברים למסחר. התחלתי לסחור וסחרתי והתעשרתי. ועכשיו אתה רואה אותי, בניתי לי פה בית יפה ומפואר. עכשיו, יש פה כמה סוגים של מוסר השכל. קודם כל, הפתגם לשחוט פרות קדושות, זה כנראה מהסיפור הזה. כי זה סוג של פתגם שאומרים שלפעמים בחיים צריך לשחוט פרות קדושות. מה שנקרא נכסי טאבו, שלא נוגעים בהם. ואז, אחד הדברים שבעצם קורים גם לנו בחיים, אנשים רגילים לחיות ממה שאמרו להם לחיות. הרי אם תיקח רגע את הסיבוב חייך ואת סיבוב חייך, לצערי של כולנו, וזה לא משנה באיזה מגזר אתה שייך, כי ההמצאה הזאת של להפוך את העם לנתינים, לעבדים, למשועבדים, היא לא המצאה של עכשיו, היא כבר הייתה במצרים. אבל מצרים זה לא פעם, מצרים זה כרגע. הרי כל מה שבא, הסוד הגדול שכשאתה לומד את כל הפרדס, אתה מבין שיש כמה רבדים בעולם שאתה חי, וכל מה שאתה לומד, אתה חייב ללמוד רובד בתוך רובד, כמו שהעולם הזה בנוי בעשר מאמרות, אז יש עוד תשעה דברים שאתה לא יודע מהרובד שאתה חי בו. זאת אומרת, אם אתה מחליט עכשיו לגדל פרה ולחיות מהכוס חלב שלה, אם אתה מחר, אתה מתעסק, יש לך את הזבן, או אתה עובד כחנווני, או עובדת כמנהלת חשבונות, ואת רגילה שאת מרוויחה 10,000 שקל או 5,000 שקל, ועם זה אתה צריך לחיות. או שאומרים לך שאתה ביטוח לאומי, ואתה ממסד את הביטוח לאומי. הרי אם לא היה ביטוח לאומי, אז רוב האנשים היו קמים והולכים להתפרנס. לא מקבעים את המקום של עצמם בלהיות ביטוח לאומי. נכון או לא? כי זה גם חלק מהשעבוד והממסד. הוא בעצם יוצר את העוני בעצמו, וזה נמצא בכל העולם כיום, כמעט בכל העולם. כי אתה יכול להבין שאת כל היסודות, ארבעת היסודות, שאיתם אתה יכול לחיות כאדם חופשי ומאושר, נמצאים לידך, הקדוש ברוך הוא נתן לך את כולם בחינם, מי שהוא השתלט עליהם, שיאבד אותך, ואני אגיד לכם מה ארבעת היסודות האלה שאתה נמצא בהם. קודם כל האדמה. האדמה ברוב העולם שייכת לבורא עולם, ולא לשום נציגויות בריטיות או נתינויות. זה אחד. שתיים, האדמה שייכת לכולם בסופו של דבר. שתיים, המים שייכים לכולם, לא לבלעם, לא לחברת מקורות, לא לממשל. כי אם תתקחו ותפרטו רגע את כל איך שבנוי ממשל, פה בישראל, כאן אני מדבר איתכם, זה לא רק בישראל, אבל כאן במיוחד, כל התבניות זה אותה פרה עם כוס חלב, שכולכם רגילים לחיות בה, כולנו, אני נדמה את כולכם. אבל צריכים לצאת מהמטריקס, צריכים לצאת מהתובנה, צריך לשחוט פרות קדושות. כי אם ארבעת היסודות, אדמה, אוויר
חשמל ומים הם בחינם, אז מה צריך הבן אדם? הוא יכול לגדול, לפרוט ולרוות. הרי מי היו אבותיך? רועי צאן. כשאתה אומר, אברהם, אתה הולך למערת המכפלה, ואתה, או שאתה קורא את התורה ונכנס לתוך תוכה של התורה, שהיא עונג צרוף. אם לומדים את התורה מתוך אהבה ומתוך הבנה עמוקה שלה, אתה מבין שזה יותר מקונצרט הכי נעים ששמעת אי פעם בימי חייך. זאת אומרת, כל התורה זה נגינה. זה 10 מאמרות, 10 מיני נגינה. שמי שנהנה ממיני נגינה, לא מהטמטמים של הטופים, של המקצבים הטכניים. זה לא מוזיקה. מה שכל היום כולם קופצים במסיבה ברעים, זה שמה לדפוק את המוח, שמה גונבים לך את השכל, שמה אתה מאבד את השפיון. אתה או את צריכים להבין, קודם כל תעשה היכרות עם עצמך, תעשה היכרות עם המקורות שלך. המקור שלך, אתה חושב שקוראים לך יהודי, אתה דובר עברית, ואתה מסתובב בארץ ישראל, אתה רואה את שרידי בית המקדש, אתה אפילו לא עלית לבוא ולראות, כשאני מדבר פה על כל מי שצופה פה, למעט מעטים שביד וחצי אפשר לספור. אז זאת אומרת, אתה רואה את שרידי בית המקדש, וזה לא משנה מי מחזיק אותו היום. אתה מבין שיש לך כאן שורשיות, ואם אתה מסתכל על דוד המלך, ואתה אומר, רגע, הוא נמצא פה. דוד המלך, זה שכתב את התהילים, נמצא פה שעה מתל אביב, שעה מהמרכז. איך אתם לא הולכים אליו כל יום וחצי, כל יומיים, אם אתה באמת רוצה להיגאל? אז זהו, שאתם לא רוצים להיגאל. עכשיו, אז הדברים האלה נכנסו לך לראש, ואיך שולטים בבני אדם? איך שולטים? זאת אומרת, המציאו את השלטון, והמציאו את העיר, את המדידה, ואת השלטון. ובכל העולם השלטון פועל באותה צורה. שהוא בעצם כובש את מקורות המחיה, קרי אדמה, מים וחשמל. את האוויר, זה הדבר שהכי קשה לו, והאוויר נמשל גם לרוחניות, אבל היום הם גם השתלטו על האוויר, אם אתם רואים. את כל הריסוסים שאנחנו חוטפים פה יומם ולילה. עכשיו, אם אתה מבין שקבוצה קטנה השתלטה על הכל, שזה הכל בחופשי של הבורא, כי כששאלתי מי היו אבותיך ומה הם עשו, הם מעידים כשהם מגיעים לפרעו, שהוא יש לו את כל העושר והנילוס ו... הכסף שהשאיר לו שם עוד יוסף, אחרי שהוא השתלט על כל העולם, אחרי שנות הבצורת. והוא אומר לו, ואומרים לפרעו, אנחנו רועי צאן. זאת אומרת, גם כשמספרים על יהודה, בדברים הקריטיים, ירד לגזוז צונו. כמובן שיש לזה אספקט רוחני, אבל אתה מבין, שכל הדברים האלה שקורים לנו, זאת אומרת, זה נשען על נקודות קודם כל של זמן. תראו, אנחנו עכשיו נמצאים בחודש אדר. מה שהיה באדר לפני שנה, לפני 100 שנה, לפני 1,000 שנה, לפני 2,000 שנה, ולפני ולפני ולפני, בעולם הרוחני זה סוג של תקליט, סוג של דיסק שהכל צרוב בו. והוא חוזר כל שנה במעגל הזמן, כשהוא סובב על ציר, לנקודת זמן. כשאתה אומר בחנוכה, בימים ההם, בזמן הזה, זה אומר לך את ציר הזמן, ולכן חג נקרא סיבוב. מה זה לחוג? ולהסתובב. עכשיו, להסתובב סביב מה? יש לך ציר. הציר נקרא זמן. הזמן, הקדוש ברוך הוא קידש אותו.
מה זה קידש? הבדיל אותו. הזמן המובדל נמצא במעגלים, והמעגל סובב וחוזר, והוא נפגש בתחילת השנה, שזה ראש חודש, חודשים, ולכם הרי הוא חודש ניסן, שהשם שלו זה ניסים, וגם ניסיון. אתה חי גם בנס וגם בניסיון. אתה רק צריך להבין את זה, אף אחד לא לימד אותך. עכשיו חיים עיקר מלמד אותך. אם אתה תעשה עם זה ותשנה את חייך, אז אתה תבין שזאת נקודת הזמן שהשם בחר לגלות לך את מציאותו ואת תוכניותיו. ואם אתה יורד לעומקים של מה שאתם שומעים פה בשידורים האלה ובשיעורים, אז אתם יכולים גם לפצח את מפתח הגאולה. עכשיו, אז אמרנו שציר הזמן נקרא חג, נקרא מחוגג, וגם איך הוא נקרא עוד? הוא נקרא רגלים, נכון? מה זה רגל? זה גם עניין של הרגל. כי אלו הרגלים, אז אלו בשינוי הנקודות, בהטיית של הניקוד, זה אלו ההרגלים. וכל פעם שאומר לך, תעלה לרגל, אז זאת אומרת, תעלה עוד צעד מעל ההרגל שלך, מעל הכוס חלב של הפרה, שצריך לשחוט בשביל להיות איש עשיר. כי אחד מהדברים שבן אדם יכול להיוולד בהם, ולחיות באותו סיבוב, הוא יחזור לאותו ציר, וככה יעברו חייו הקצרים, כי אנחנו יודעים שהחיים הם בסופו של תהליך מאוד מאוד קצרים. אני מסתכל היום אחורה, וחמישים ומשהו שנה, אני בכלל לא יודע איפה הם התקפלו. אני לא יודע איפה. ואתם גם לא יודעים, גם אתה בן 20, אתה תכף תהיה בן 40, ותכף בן 60, ותכף מחזיר ציוד. זאת אומרת, זה עובר בצ'יק. לא שאני רואה את זה, זאת אומרת, היום, ואני אומר, איך עבר השבוע? תשאלו את עצמכם, מחר יום שישי, ראיתם איך התחיל השבוע ואיך הוא נגמר? ראיתם שאתם עוד רגע בפסח? אתם כבר בפורים של אדר ב', בעצם בעוד חודש היה צריך להיות פסח אם לא היה אדר ב'. אתם מבינים את מעגל הזמן? ואת המעגל המהיר שבו אנחנו מסתובבים? מזל טוב לשושה ולחתונות ולכל שירבו שמחות בישראל. עכשיו תראו, זאת אומרת באותו ציר מעגלי, זה ציר החיים שלך. הקדוש ברוך הוא אומר לך, אומר לנו, תעצרו רגע, תעצרו. אתה, הסיבוב הזה הוא מהיר, סוג של צנטריפוגה, סוג של, כמו שהוא אומר, חיים שבלונים. זאת אומרת, אבל הוא ביקש ממך בכל ציר של זמן לשנות. והוא רואה שכלום לא משתנה אצלך. אז הוא מנער אותך, הוא מנער גם את הזמן. הוא מאיץ אותו שאולי אתה או אנחנו נתאפס רגע ונבין שבנקודת הסיבוב הזאת, כי למה זה נקרא גם רגלים. אבל כשאתה מגיע לחג הזה, ואתה, אפילו שאתה הולך לבית הכנסת ועושה ליל הסדר ומדליק נרות, ואתה חוגג את פורים, איך הוא נקרא בפה? הוא נקרא מועדים. אז זאת אומרת, אתה בעצם הגעת לחג הזה ומעדת. לא סתם מעדת, על הפנים. כי למה זה נקרא עלייה לרגל? אתה צריך לעלות מההרגלים שלך. את צריכה לעלות ההרגלים האלה. הרי מה אומר יוסף לאחיו כשהוא נפגש איתם? יוסף זה אתה. אנחנו כולנו. זאת אומרת, אתה רוצה להיות במלכות? אז מה אומר המלך? אומר לה, מרגלים אתם. בסיפור הפשוט, מרגלים, באתם לרגל, באתם לראות את תרבת הארץ, באתם. זאת אומרת, אבל בתוך העומק, מרגלים
אתם רגילים למה שאתם עושים. אתם רגילים לזה שמכרתם את אחיכם. אתם רגילים לעשות את מה שאתם עושים וללכת לאכול ולשתות. ופה אתם מועדים. מועדים זה נקרא נופלים. ולכן חג, כשחזרת משנה לשנה, ואתה עומד שם באותה צורה שעמדת לפני שנה, רק עם שערה אחת לבנה יותר, אז תדע לך שאתה מעדת. שהמועד שלך, המעידה שלך, היא בזה שאתה מסתובב בסיבוב הלא נכון. הגיע הזמן שנשחט פרות קדושות, נצא מההרגלים, ונבין רגע מה עושים לנו כל דקה ודקה. אולי אתה לא רוצה להבין את זה, אולי אנחנו לא רוצים לחיות עם זה, אולי אנחנו התרגלנו לזה, אבל אנחנו לא עושים כלום בשביל לשנות את זה. ואם אתה לא עושה כלום בשביל לשנות את זה, ואתה מצפה לאיזה סופרמן בשם משיח, שיגיע לך עם איזה, יקפוץ מבניין לבניין, וילחם ברשעים, ויבטל את מס הכנסה, ויבטל את מערכת המשפט, ויוריד לכל הבוגדים פה את הראש. זה נחמד לחיות ככה במחשבה, אבל זה לעולם לא יקרה. כי למה זה לא יקרה? כי בשביל לעשות, בשביל לעשות שינוי, בשביל לשחוט פרות קדושות, קרי הסיפור שדיברנו עליו עכשיו, וכדאי לכם להקשיב לסיפור הזה כמה פעמים, ולשידור הזה, במיוחד במקטעים האלה, כמה פעמים. היום לצערי הבחור שהיה עושה לנו את חותך את הקטעים של הסרט, הוא פרש. יש לנו הרבה תמורות, כי כשאתה, אפילו שאתה משלם לאנשים, אפילו שאתה, אבל הקדושה כל כך גבוהה שיצר הרע עובד עליהם קשה, ואז כל מי שבא לעזור לנו לא עומד בקצב. אז מי שיודע לחתוך סרטונים מתוך הזה, מוזמן לעשות את זה ולשלוח. להפוך אותם, לקחת כל פעם מהסרטון, כמה, מהסרט הכללי, מהשיעור, ולהפוך אותו לכמה דקות. אני פשוט לא רוצה, אנחנו שמנו לנו מטרה, קודם כל שיהיה אולפן, ואחר כך תהיה לנו מערכת הפצה. זה עולה המון כסף. ואין הרבה עונים. יש מעט עונים, והמעט האלה, באיתם בעזרת השם, נצליח להקים את האולפן הזה. אבל זה לא מספיק, צריך להחזיק אותו בשוטף. טוב, בקיצור, זה אני רק אומר, ואין לי שותפים לדרך, למעט בודדים ובודדות, שהשם, אני מברך כל אחד מהתורמים והתורמות האלה. שהשם ייתן להם פי אלף אלפים. אני לא צריך להתבזות בשביל לבקש מאנשים שיתרמו לטובתם, לאחיהם, להצלת, לזיכוי הרבים. הם ימשיכו לתרום לבתי כנסת, לכל מיני שטויות שהם תורמים, ולא לזיכוי הרבים, ולא לשליחי. לא משנה. אני רק עצרתי את זה פה, רק שתבינו. נכון, יותר מדי זמן. השם ישלח ישועתו כערף עין, אני אין לי ספק שתבוא ויבוא, כמו שהגיע אליי, לא משנה עכשיו, תורם, שיש לו את הזכות לקחת את הזכויות של כל אלה שלו, וזה חבל מאוד שאתם לא מבינים את זה, כל אלה שצופים ורואים ומקשיבים. טוב, אני אחזור לעניין רציני. הכל רציני, אבל עדיף היה ששיעור כזה יישמע למיליון איש. ואם היה נשמע למיליון איש, העולם היה אחרת. כי לפתוח צוהר, כי אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, כל העולם הזה הוא טבע, והיא סגורה, ואטומה, בזפת. אבל צוהר תעשה לטבע. צוהר זה פשפש, חלון קטן. יש אומרים חלון ממש,
יש אומרים יעלום שדרכו רואים את החוץ. ככה אומר רש"י. צוהר תעשה לתיבה. כל התיבה הזאת שאתה סגור בה, תפתח חלון קטן, תראה שיש עולם בחוץ, ולא איפה שאתה סגור בעיר שתי הדקות, ובכביש השחור שמוביל מבנימינה לצפת, או בכביש השחור שמוביל אותך מהשכונה לדשא מפלסטיק, או שתבין רגע שעובדים עליך, תבין רגע שמוכרים אותך. עכשיו, בזמן הזה בדיוק בפורים קטן, הלכה אסתר, מי זאת אסתר? אסתר בסוד זאת השכינה, עוד זאת שמשגיחה על כל העם הזה ועל כל מעשיו, והיא פונה למלך, היא פונה לבורא עולם, מה היא אומרת לו? אומרת לו, נמכרנו, אני ועמי. ואם הייתי, זאת אומרת, מכרו אותנו. ואין ש... זאת אומרת, למה אתם לא מבינים שנמכרנו? אתם לא רואים את הפרסומות בין החדשות? אתם לא רואים את מה שקורה פה? אתם לא רואים שפינו פה 200 אלף איש מהבתים? מהצפון, מהדרום? אתם רואים שמעסיקים אתכם בבחירות? זה זמן ללכת לבחירות? לפלגנות? זה זמן? המעטים האלה שעלו להר הבית, עלו לירושלים, עלו לכותל, עלו למנהרות הכותל, הלכו למקום של המקדש, הצביעו ברגלים, ברגליים, אמרו, לא מעניין אותנו הבחירות שלכם. אתם לא מבינים שאתה מתעסק בכמה מנדטים, ואתה מתעסק בפילוג הזה, אתה מנציח, ואתה מראה לבורא עולם, אנחנו באנו לשם, והראינו ברגלנו, בגופנו, בנשמתנו, אבא, אנחנו איתך. אנחנו איתך. הגיעו מניין. בדיוק מניין. עם אנשים מניין, כמובן ש... אבל הפילי פלאים שחווינו שם, כמו שסיפרתי לכם קודם, על ההתגלות של החלבן וביתו, כאילו שבתוך המקום, נותן לך להבין שאתה בדרך הנכונה. זה לא מקרי, זה לא צרוף מקרי. זה לא על יד, וזה לא קורה ככה סתם. חיים עיקר שואל בתוך הפה שלו בשקט, כמו שדמשק אליעזר מבקש שהקדוש ברוך הוא יראה לו את הקלה של יצחק. ואז הוא נושא תנאי, הוא אומר, מי שתבוא ותגיד לי, אני אגיד לה להשקות לי, לתת לי שתייה ולהשקות לי את הגמלים, ואז אם, והוא לא, הוא טרם סיים לדבר, והיא מגיעה. זה ככה קרה לי בדיוק, יש עדים. אני שואל את חיים כהן החלבן, מי שנכנס עכשיו שלא שמע קודם, אני ידעתי שאני עושה שם פעולה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, ולכל מי שהגיע לשם, יש זכות מאוד מאוד גבוהה. ולכן הוא נפנף את מי שלא צריך היה להיות שם. אז מי שלא הגיע, זה לא בגלל שהוא... זה, אלא בקשות הוא לא היה צריך להיות שם. ואז אני שואל, אני מספר את זה לאלה שנכנסו עכשיו ולא ראו את תחילת השידור. ואז אני אומר, רבי חיים, אני רוצה לדעת שאני עושה בסדר. שאני עושה בדיוק את מה שאתה, את השליחות שאתה... אז פה, במקום הקדוש הזה, ביום הקדוש הזה, תן לי סימן, תן לי סימן שאתה איתי, איתנו. מי שלא שמע, אני רואה לידי, 3 סנטים ממני, את הבת שלו, ואת הנכדה שלו, ליד הברכיים שלי. זאת אומרת, אתה מבין, אני שואל, ואני אומר לה, אני אומר לה, תשמעי, אני עכשיו שואל את אבא שלך, תן לי סימן שאתה פה, ופתאום את עומדת לידי, איך יכול להיות, מתוך 10 מיליון איש, שדווקא היא תעמוד לידי יחד עם הנכדה שלו, בדיוק כשאני שואל את השאלה? זה מעבר לטבע, למי שחי מעל הטבע, אין בעיה.
אבל שסימן גדול הוא להבין שהעולם הזה לא מתנהל כמו שאתה חושב. ויש לך כל רגע ורגע נתון לעשות בו שינויים, קודם כל בעולם הפנימי שלך, וכשהוא שטוח העולם הפנימי שלך, אתה רץ במעגל של דיסק, ולא בכדור. כי כדור צריך להוביל אותך, הרי העיניים שלך אומרים שהאדם הוא עולם קטן. ואם אתה רוצה לראות את מבנה העולם, תסתכל על גלגל העין, על הכדור שהעין נמצאת בו. זאת אומרת, זה העולם. עכשיו, אתה הוא העולם, ואת היא העולם. אז עכשיו תדעו, אז אם אתם לא רוצים לראות, ולא רוצים להבין, שיש פה מהלך אלוקי, מהלך שלא היה פה עד היום, ואם אתם מתעסקים במקל, מה שנקרא המתה, אתם שכחתם את בורא עולם, ואתם תמשיכו לחוג ולחזור כל שנה לנקודת המוצא. כל הרעיון שלך שאתה מגיע לליל הסדר, או שאתה מגיע לפורים, כי מה קורה בין פורים ל... אמרנו שבניסן מתחיל הכל, ובאדר תחילת כל ההתחלות שנמצאת בסיום. זאת אומרת, המפגש בין אדר לניסן סוגר את מעגל השנה. ככה זה יוצא, עיגול השנה. והאדר נכנס, אז אתה יודע שזה הולך להתקרב לניסן. אדר וניסן, הגאולה מתחילה באדר. עכשיו יש לך הזדמנות נוספת וחזקה יותר כשיש אדר ב'. כי אדר ב' הוא מעבר לטבע, הוא מעבר לכל מעבר. כשהקדוש ברוך הוא פוגש את אברהם, הוא בא אליו ונגלה אליו בברית בין הבתרים. אומר לו, כתוב, ויוצא אותו החוצה. מה זה ויוצא אותו החוצה? כותבים המפרשים, רש"י וכל המפרשים. אומר, הוציא אותו מהאטמוספירה הרגילה, הוציא אותו מהעולם שהוא סגור בו. הוציא אותו החוצה. ואומר, רש"י כותב, הוציא אותו מההצטגננות שלו. זאת אומרת, גם אם אתה אברהם אבינו, שהשם נגלה אליך, וקוראת איתך ברית, ולוקח אותך ואומר לך שאתה, בשבילך אני בעצם בורא את העולם, אברהם אבינו, שאנחנו ענייני נינים שלו, בעצם כל העולם הוא ענייני נינים שלו, אבל אתה ביצחק יקרא לך זר. וביצחק מגיעים יעקב ועשיו. אז כל העולם הוא בעצם מגיע מאברהם. אבל כשהוא נמצא איתו, אברהם זה הרי אב החוכמה בתוך הגוף שלנו. ואם אתה רוצה להיכנס לאברהם שבתוכך, אז אתה צריך לרגע להבין שאתה חייב לצאת רגע החוצה. שכתוב לך פה ויוציא אותו החוצה, הוא אומר לך, צא, צא רגע, צא דקה. צא דקה זה גם תן צדקה. צא דקה מההצטגננות, צא רגע מכל מה שהרגיל אותך. הרי כי כל השלטון הזה שנמצא בעולם הזה זה מצרים של היום. אומרים לך מה לאכול ומה ללבוש, יש רופא שיחליט לך על הגוף, יש סנדלר שיחליט לך על איזה אופנה, איזה אופנה או איזה נעל לנעול. הרי תסתכלו, כולם חיים במסגרת מתועסת, בלתי יצירתית. הילד שנכנס, שהוא נכנס בשמחה, האמא שלו לוקחת אותו לגן, מדכאים אותו. איפה השמחה של הילד? הרי תראו, ילד קטן שנולד עד גיל שנתיים, הוא לא רואה את המסגרות, הוא כל היום קופץ, הוא כל היום שמח. תסתכלו על הילדים רצים, וזה מגלים את העולם. אם תראו אותם בטבע בכלל, תראו אותם רצים עם בעלי חיים, אתם תראו דברים מדהימים. זאת אומרת, תראו אפילו שהוא מסתכל, הילד מטבעו קופץ ושמח. מתי הוא נעצר? כשתופסים לו את הברכיים. הברכיים זה הברכה. מי תופס לו את הברכיים? הגננת שולה והגננת
דינה, והגננת אורה והגננת ציפור. שמה מלמדים דיכוי. ילד נכנס למסגרת עפופה של דיכוי. הוא לא קונה ערכים, כי הערכים הם של המנידה. איזה ערכים נותנת לך המדינה? תציית לחוקים שלה. תיסע באור ירוק, תעצור באור צהוב, תעבור רק במעבר חצייה, תלך רק בשביל אופניים, תקנה רק את הבגד מהסוג הזה או הזה או הזה, תאכל את התנובה הזה והזה והזה, ואתה מפעל, אתה חלק ממפעל מטועס. אין לך מחשבה פתוחה, אין לך תורה, אין לך כלום, אתה פשוט סגור במערכות. אומרים לך, יש לך הכל מוסדות, הכל זה סדום. הקדוש ברוך הוא הטביע בכל משפט ומילה את המהות שלו, ואת הסדר הכמותי שלה, יוצרת את הסך הכל של הערך המספרי שלו, וגם את הערך המהותי שבו. הערך המהותי שכתוב בו סד החינוך, או משרד החינוך, בתוך האותיות נמצא המוסד, הסדום. החינוך של היום זה סדום. אז תגיד לי, רגע, מלמדים אותם? הם יוצאים אנשים שמשרתים את המערכת. הם עניים עם הכוס חלב של הפרה הענייה הזאת. הם לא מבינים שהם יכולים לפרוץ ימה וקדמה צפונה ונגבה. כשמגיעים בני יעקב, הם רק רואה צון. אבל יוצא שמעם בכל העולם. אם אתה מדבר על כוח, מי מתעסק עם בני יעקב? הלכו, אנסו את אחותם. זה מה שעכשיו עשו, אנסו את אחותינו בדרום. צריך היה לעשות מה שעשו שמעון ולוי, להשאיר שם אחד עם בולבול, להרוג את כולם. אתם לא מבינים מה צריך לעשות? הקם להורגך, השכם להורגו, מה אתם השתגעתם? נהייתם אמן? אמן של היום הוא אומני. ככה כתבתי בכותרת של השידור הזה. אתה שותק, אתה אמן. כי אתה אומני, כי אסור להרוג ילדים. צריך להפציץ, להרוג לעצמי 10,000 חיילים בשביל לשחרר 200? תגידו, אתם השתגעתם? מחבים את החשמל ומעלים שתי מטוסים שמורידים את עזה בכמה שעות. אנסו את אחותכם, את הילדים שלכם, את החיילים שלכם, את הבנים שלכם, אתם לא מבינים שהגיע הזמן לקום? עוד לא מבינים. עד מתי תמשיך, עד מתי תפסחו על שני הסעיפים, שואל אליהו הנביא. עד מתי? אתם רואים שמזריקים אנשים, אומרים לך מה לאכול, תאכל רק כזה. תוכל, הכל רעל סביבך, הכל אתה מורעל, אתה לוקח היום כוס מים, אתה קונה, הוא כותב לך, אני מפוצץ אותך ברעלים, קלורידים, רבק, פלורידים, אני קניתי לך מים, שילמתי לך ממיטב כספי, מה אתה מוכר לי פלורידים וקלורידים? אתה רוצה לדאוג להרעלה שלי, או בסיפורים של השיניים, כשאתה יודע שפלואוריד, הוציאו אותו כי הוא מסרטן והוא רע לכל דבר ועניין. ולא רק בזה. אם יש משרד המחלות שכל יום שמו לך את הבטטה הזאת שם, המכוערת של רואה פרצוף של השטן, שהיא אומרת לך, אני שכחתי להזריק. שכחתי ברוב אומס, שכחתי להזריק. היא מזריקה לילדים, מזריקה לזקנים, מזריקה לאנשים, גומרת להם את החיים. הזריקות זה מוות בטוח, מי שעוד לא הבין. 6 מיליון, מעל 6 מיליון חטפו מטוש וזריקה. ותדעו לכם שזה מסוכן. ורק בחסדה, ואני לא מתאר פה חלילה, אני ליבי על כל אדם, ואני לא חלילה אומר, אני מתפלל, כל התפילות שלי שישמור על עם ישראל, שיציל את אלה שהוזרקו, את אלה שמסכנים. אז הוא, השם אומר לי, אבל אני אומר להם, בוא תעלו להר ציון. בוא, אני שלחתי אותך, שתעלה אותם. הם לא עולים, מה אתה רוצה שאני אעשה? איך אני אציל אותם? הם לא חוזרים בתשובה. זה מה שקורה לכם. לכם, אתם האלה, 100 איש, 1,000 איש שמקשיבים עכשיו. אתם לא מבינים
שלא באתם פה להתבדר. זאת המציאות, יש לי כאן יותר מ-2,000 עדויות, שכל עדויות אמיתיות של אנשים אמיתיים, שמהצבא מזה, חייתי בתוך המערכת הזאת, אני מכיר אותה מבפנים. פה לא הייתה בגידה, פה הייתה מכירה של עם שלם מצפון לדרום. והמכירה הזאת ממשיכה, כי מי שמנהל כרגע את המלחמה, זה אותו אחד שרצח את אחינו ואת בנינו, ורוצח אותם כל רגע. אם ראש הממשלה הוא לא אחראי על הנזק, אז אדוני תתפטר, כי אני מחפש ראש ממשלה שהוא יהיה אחראי. ואם אתה אחראי על הנזק, גם תתפטר. אבל לא תתפטר ככה תצא, תעמוד למשפט. לא של הבגט של כמה קוקסינלים מכוערים של הפיגולמן ושל הקבו בזבוב וכל היצורים שם. המושחתים מארץ המושחתים עם יורם שקד וסיגלית אופק וכל מיני שמות של נפתלי וכל מיני שמות מגעילים של שופטים שהקדוש ברוך הוא ייתן להם כגמולם בראשם כבר היום, אמן כן ירצו. כולל הרבנים, שהם דיינים, הדוד לאו, וכל היצורים שאיתו. איי, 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 איי. עכשיו תבינו, כשאני מדבר ביום שישי, בליל שישי, אני לא מדבר לקהל הזה שיושב כאן. זה רק שישמעו. זה דו שיח, או יותר נכון, שיח שלי עם בורא עולם. ואתם, אלו שצריכים להגיד את האמן, אתם צריכים להראות לבורא עולם, שיש בחצר המלך עדיין אנשים שחיים, נושמים כל רגע שאין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו כלום, אין חמאס, אין ביוב, אין כלום, הכל זה הולוגרמות סביבנו. הניסיון שלך שמתחיל בניסן, והנס שלך שאתה חי ומדבר, זה מה שצריך להזיז לך, זה מה שצריך להפעיל לך את כל הדרך שאתה הולך בה. כי כל מה שאנחנו חווים, שתדעו, כל מה שאנחנו נמצאים במרכז החוויה, זה אמנם חוויה פרטית, אבל היא גם חוויה קולקטיבית, היא חוויה של כולנו. כי כשאומרים לך מצוות, אתה, זה מצווה. כי אין לך מה לעשות פה בלי מצוות. מצוות זה צוות. זה מצוות. מי שהיה בצבא וראה מה זה ללחום של לוחמים, או שמי שעבד באיזה מקום, ראה את התוצאות שמייצרים צוות. אותו דבר גם בתפילה. כשאתה מאוחד ומאוגד, ולא מעניין אותך איזה צבע הוא, מה הדעות שלו, מה ההשקפות שלו. תבינו, אנחנו אחים, אחים בדם. זה לא אחים לנשק, אחים בדם. כשאתה תראה מי שהוא נופל, אתה הראשון שתרוץ להקים אותו, ולא תשאל מה צבעו, ומה דעתו, ומה הסגנון שהוא מתפלל. כל זה יוצר פלגנות, כל הפלגנות הזאת שראינו עכשיו גם אצל החרדים, שראש העיר בא עם טרקטור, מה נהיה את העיקר פתאום? תגיד לי, התחרפנתם? הם לוקחים יועצים חילוניים, שהם של האילומינצים, והם מטריפים להם את הדעת, הוציאו אנשים מהישיבות, יום שלם של לימוד תורה עובד. אבל מה שאנחנו עשינו ביום אחד, בשעות האלה, זה לא מה שעשו פה כמה מיליונים בישיבות, ומי שלא בא, חסר שכל, דעת ומזל. אני אומר לכם, זה, בכאב גדול אני אומר לכם את זה. בקיצור, מה זה? תראו. אנחנו, מה שאתה אומר, הבטנה, זאת אומרת, אם לא תוכל לספור את הכוכבים, גם את, גם אתה, יכולים להגיע למצב,
כי הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, לאב החוכמה שלנו, לאברהם שבתוכנו. הוא אומר לך, תשמע, אתה יכול להיות מעל הארץ, מעל הכוכבים, מעל. לא צריך את נאסא ולא צריך את הלוויינים. אתה לא יודע כמה כוח יש לך במוח, וכמה כוח יש לך בנפש ובנשמה של היותך, של, זאת אומרת, חלק מהבורא, חלק אלוקא ממעל. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו תראו. אמרתי, יש לנו אלפים של עדויות שמוכרים אותנו כל רגע ורגע. והעדויות נמצאות לאור היום, מפורסמות ברשתות החברתיות וגם בחדשות שלהם. אבל רק מעטים קמים ונזעקים. רק מעטים חושבים שאפשר לשנות. יגידו לך, מה אתה רוצה ממני? אני בן אדם, תן לי את הנוח. תשאיר אותי בטבע, תן לי להיות נוח עם החיות, עם הבהמות, עם הפסולת, עם הזבל. אני רוצה להיות במבול של העולם, להיות פה. אז הקדוש ברוך הוא ינער את הספינה, בסוף ישאיר רק את נוח ואת פניו. אתם חושבים שזה לא יכול להיות? זה כן יכול להיות, כי זה כבר היה בעולם. מה יש לקדוש ברוך הוא לעשות עם עם שלא מוכן להתקדם ולשחוט פרות קדושות? בוא נשאל אתכם ברצינות. מה, הוא רצה את המגדלים האלה? שאנשים יהיו משועבדים? בסדר, אתה משועבד, אבל למה אתה לא זועק לצאת מזה? איפה הנעקה הפנימית שלך? מה, אתה לא רואה? עד שזה לא יגיע אליך הביתה חס וחלילה? מה, אתה לא רואה מה קורה פה? אתה לא רואה? מה אתה חושב, שמי הזריק לשישה מיליון? זו מלחמה שקטה. מי דחף לו מטוש לנשמה? מי רצה חיילים שהלכו לישון טירונים ונתן תורה לרצוח אותם? מי אתם חושבים? החמאס? החמאס כזה מתוחכם? מי אלה אנשים עם החולצות כחולות שמדברים עברית? מי אלה ראשי השב"כ שמתקינים לך מצלמות בכל חור ואומרים לך שזה לביטחון המדינה? זאת אומרת, אז אם זה ביטחון המדינה, נשאל את השב"כ, איך יכול להיות שהמצלמות האלה לא פעלו בדרום? הרי יש שם אלפי ומיליוני מצלמות. או יותר נכון, איפה אצל רבי שמעון בר יוחאי, אחרי שרצחו שם מעל 50 איש? זאת אומרת, למה המצלמות לא עזרו לה לצור את המחדל? זאת אומרת, המצלמות הם, תזיזו את האותיות, זה מצל מוות. המצלמות נועדו לשלוט בכל אלה שישארו פה. שהשב"כ ידע, כמו שאמר לך, תיכנס לבידוד, כי צפיתי בך לפני שנייה, עמדת מטר ליד אחד. מאיפה הוא ידע שעמדתי מטר ליד חולה? לא שאלתם את עצמכם? הרי כל מוזרק משדר מספר. וכשאתה עומד, יש לי פה תוכנה, אני יכול להראות לכם. עכשיו, החיילים המסכנים, אתם יודעים איך הורגים אותם? וכדאי שתעבירו להם את הקטע הזה של הסרט. זה שעזב והפסיק לחתוך את הסרטים, יש לו בעיה גדולה עם בורא עולם. כי מי שמתעסק בקדושה ועוסף באמצע מחוסר כוח או מעצת היצר, יש לו בעיה גדולה. זה קרה פה לכל אלה שהיו איתנו עזרו ופתאום פרשו. הם ניזוקים מאוד, כי יש להם חשבון עם דוד המלך, עם בורא עולם. לא סתם. בעסק הזה, אם נכנסת אליו, אתה לא יכול לצאת. אתה חייב לחשוב קדושה. אתה חייב כל רגע שיהיה לך, אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. אתה חייב להבין. זה לחיות את זה, זה לנשום את זה. כשאתה נושם, את נושמת, זה יוד. וואו, זה שם השם. מי נותן לך לנשום? מי נותן לך אוויר? מי נותן לך? מה אתה מפחד? עכשיו תראו, העניין של מפחד וחרד, אז יש כאן הבדל, נכון? בוא ניגע בהבדלים. יש חושש,
יש זעיר, יש מפחד, יש מאבד את הדעת, ויש חרד. זאת אומרת, אלה שקוראים לעצמם חרדים, אז רגע, הם, ממה הם חרדים? עכשיו, בואו ניגע רגע בכמה דברים. כשבן אדם פוחד, זאת אומרת שבאמת יש לו ממה לפחד. כשבן אדם חושש, באמת יש לו ממה לחשוש. אני אגיד לכם למה. כי החשש בדרך כלל נובע מתוך ניסיון העבר. הפחד הוא מגיע ממצב של מציאות רגעית, שבאותו רגע קורה, נגיד סתם דוגמה, אתה עכשיו נמצא בלילה ויש מולך חזיר בר או איזה אריה. זאת אומרת, כל הפחד שלך הוא מוצדק. או שאתה עומד מול מחבל עם נשק, יש לך פחד כי הוא יכול לראות בך. זאת אומרת, הפחד הוא דבר מוצדק וגם נותן לך כוחות אחרים להתמודד. זאת אומרת, הרי פחד שאנשים נכנסים לפחד, אז אחד הדברים, כל מיני דברים קורים בגוף. יש כאן אנשים שמתייבשים, זאת אומרת שהפה שלהם מתייבש, כי זה חלק מהפעולות של הגוף. יש כאלה שמקבלים שיתוק, זאת אומרת הם פשוט נעמדים, כאילו אחז אותם נחש, הם לא יכולים לזוז, הם לא יכולים לחשוב, הם נמצאים במצב שיתוקי, אני מדבר על רמות של פחד. יש כאלה שמהפחד מקבלים כוח שהם לא ידעו שקיים בהם. זאת אומרת, למשל, על אותה אישה שהייתה עם תינוק ומסעית כמעט מחצה לה את התינוקת, כי היא בדיוק באה, אז היא פשוט החזיקה את המסעית. מאיפה היא קיבלה כאלה כוחות? סיפורים או דברים ידועים, שהכל הרי, יש לך כוחות שאתה לא ידעת היום, שבתוך הפחד אתה נמצא עכשיו בתוך מלחמה. יורים עליך, פתאום אתה, מי שמכיר את הסיטואציות האלה של מלחמה, שכשיורים עליך, פתאום אתה מקבל תובנות אחרות. אתה יש כאלה שמפחדים, הם נקראים אלם קרב אחר כך, ויש כאלה שהופכים לאריות, הם מקבלים כוחות שהם לא חלמו שיש להם. פתאום אתה פתאום רץ ואתה יודע, זאת אומרת, אם סוסים להוריד אותם שם, האויבים, ואתה לא יודע מאיפה הגיעו לך הכוחות. אתה גם לא, אין לך היגיון בזמן שאתה חודר את הפחד הזה ומתגבר עליו. עכשיו, העניין הזה של ה... אז אמרנו, חשש, זה, אבל חרדה, מה הבעיה של חרדה? חרדה, למה הם קוראים לעצמם חרדים? כי הם נמצאים כל הזמן בחרדה מתמדת שיקרה להם משהו. עכשיו, אם אנשים פה היום חיים בחרדה תמידית, זאת אומרת, יש להם בעיה עם עצמם, כי חרדה זה כבר לא פחד. חרדה זה פחד או חשש מהלא נודע. שמי הכניס לך את החרדה? אתם בלוויזיה, הסמארטפון, הסמך ממפון, הטלפון, אוסף התמונות שחווית וראית מה שעשו לאו בצפון ולאי בדרום, אז אתה כבר במצב של חרדה. אבל מצב של חרדה כזאת, במיוחד שאנחנו מדברים על חרדים, אם אתה מאמין בבורא עולם, אז למה אתה קורא לעצמך חרדים? מה החרדה שלך? אם אתה יודע שהשם איתך, למה אתה בחרדה? למה אתה צריך להיקרא חרדים? תגיד, תקרא לעצמך, אני בן השם, או עבד השם, תחליט אם אתה עבד השם, או בנו של בורא עולם. מה פתאום חרדי? עכשיו, החרדה הזאת, שמעלו נודע, זה הכפירה הכי גדולה שיש. כי זה חוסר אמונה. למה זה חוסר אמונה? כי אני אסביר לכם למה. אם את חרדה, ואתה חרד, ואתה לוקח את זה למצב, הרי אתה אומר בעצם, מה יהיה בעוד שבוע? תגיד, יהיה מלחמה בצפון? לא יהיה חשמל? לא יהיה מים? לא יהיה, מה אני אעשה? מה אני בדיוק? אז אני היום חי את המחר או את עוד שבועיים כשאני בפחד תאומי כרגע. אז אתה לא מאמין. הרי אם אתה מבין שהקדוש ברוך הוא בכל יום מחדש בטובו מעשה בראשית, אם את מבינה שכשאתה דבוק לבורא עולם,
אז כל מה שהוא יעשה בעולמו, ואתה חלק מעולמו, הוא תמיד יהיה לטובה ולברכה. נכון, אומרים שכל דבר, זאת אומרת, אתה צריך לראות את הנולד, ואם אתה רואה את הנולד, אז אתה קודם כל חכם, ואתה כשרואה את הנולד, אתה יודע מה לעשות. אבל יש דבר אחר. למה אתה היום צורך סמים, צורך כדורי הרגעה, צורך טלוויזיות, צורך את כל הסמים והקנאביס שנותנים לך בשביל להירגע? תגיד, תגידי, ממה אתם צריכים להירגע? מה זה חרדה? מאיזו חרדה אתם נמצאים? מה החרדה שלכם? ממה אתם חרדים? הרי אם אתה מאמין בבורא עולם, אז כל מה שהוא עושה, הוא עושה לטובה. רגע, הוא עושה לטובה. זה לא אומר שזה טוב. לעתיד, מה זה לטובה? למה כתוב? כל אשר עושה השם, היה צריך להיות כתוב, עושה לטוב. עכשיו מישהו מת, אז זה לטוב? זה לא טוב. זה רע. אבל מה אתה אומר? אתה אומר, כל מה שהשם עושה, עושה הוא לטובה, הוא לברכה. זאת אומרת, אם אתה באדם שמאמין, אתה עכשיו רואה, כמו שרבי עקיבא רואה, את בית המקדש נשרף. כולם בוכים מייללים, הוא צוחק. הוא אומר, לו, עקיבא, מה, משהו השתבש? הוא אומר להם, למה השתבש? הוא נכנס לעומק. אם זה שעכשיו יש שריפה של בית המקדש, שהגיע כתוצאה של נבואה, ישבו נביאים והזהירו, ירמיה וישעיה, והזהירו ואמרו לעם הזה, והרבה נביאים, תדעו לכם, וגם אליהו הנביא עומד בקרמל ושואל אותם, את העם ישראל, הוא לא שואל את הגויים, עד מתי? עד מתי תפסחו על שני הסעיפים? עד מתי, אני שואל אתכם, תפסחו על שני הסעיפים? עד מתי תחיו בחושך הזה? עד מתי לא תרצו להבין שהגיע הזמן לקום ולשנות? מי זה הכנסת? 120 איש? מי זה השבק? זה רק את הראשים שלהם. זה הראשים שמכרו אתכם, הם שייכים לנאצים. הם שייכים היום לעם אחר. הם הופנטו, הוזרקו, בואו נלמד עליהם זכות, שהם לא פועלים מתוך ידע או ידיעה. לא סתם מוכרים עם שלם. אבל אתם הבעיה, לא הם. הם רק המקל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, הוא נפגש איתו ב... איפה הוא נפגש איתו, אתם זוכרים? הקדוש ברוך הוא שמחליט להתגלות, הוא לא מתגלה בפאר והדר. הוא לא חוצה את כדור הארץ ולא מוריד את השמש ולא הופך את הים. הקדוש ברוך הוא שהחליט להתגלות בפני אדם, הוא מתגלה במדבר, בשממה, בתוך צמח בזוי ונתקה שנקרא קוץ. הקדוש ברוך הוא מתגלה בקוץ למשה רבנו. אז אם את או אתה מבינים שהבורא הוא כל כך צנוע, כשהוא לא רוצה להתגלות אליך, הוא מתגלה בפרטים הקטנים שסביבך. כשהוא אומר לך לעלות להר הבית, הוא אומר לך לעלות להר ציון, הוא מתגלה בפניך ונתן לך הזמנה. אז הוא מתגלה בקוץ, באיש פשוט. אתם לא מבינים איך השם מתגלה? ואז מה הוא שואל את משה? משה, תדעו, זה, אם אתה מוסיף את האות, נון זה נשמה. זה החמישים פתחים שיש לך לטוב ולרע. כל אחד מאיתנו יש 100. 50 של טוב, 50 של רע. זה נקרא טומאה וקדושה. ובכל אחד ואחת מבני ובנות ישראל יש את החמישים האלה. וזה נקרא נון. זה נקרא את הנשמה.
נשמה זה חמישי, זה עוד נו. ומשה, הוא לא נמצא שם במצרים או אצל יתרו. משה זה חלק פנימי מנשמתך. ואיפה אתה מגיע? מהמים. איזה מים? מהמים של המבול. מה זה מבול? זה אתה יצאת, איך שהגעת לעולם, נשפכו המים. ראיתם פעם לידה? דבר ראשון, שילד יוצא, מה מגיע לפניו? המים. ומאיפה מושכים את הילד? מכדור מים. כי מן המים משיטיו. מה זה משיטיו? אתם יודעים? מה זה למשות? אתם יודעים? זה למשוך. עכשיו תראו, מן המים משכתי אותך. משכתי אותך מהמים העליונים, שזה מאה, העליונים זה מאה חוכמה. היה העולם ביום השני, הופרדו המים, אם תסתכלו על העולם, כל אלה אנשי האבליות של העולם השטוח. הילד שמגיע, נמצא בכל תוך כדור. הכדור מלא מים. הוא נמצא, אתה, אני, כולנו, איך הגענו לעולם? בתוך כדור מים. וכשהיינו שם, היינו בתוך עולם. אל תחשבו שלא. בוא אני אקח אתכם עכשיו למסע של שני תאומים בבטן אימם. ואני אמשיל את זה כרגע לשני דגים שנמצאים במים. שני דגים שתים להם דג זהב ודג זהבון, משתכשכים להם במים להנאתם, ואומר הדג אחד לשני, אומר לו, הוא רואה שם את איזושהי תולעת עסיסית שהוא יכול לאכול. השני אומר לו, תסתכל, על התולעת הזאת קשור חוט. מישהו מחזיק את החוט הזה, ואולי זה לא לטובתך. השני אומר לו, מה אתה מדבר? מה? למה שמישהו רוצה לעשות לי משהו רע? אני ממשיל את זה לאנשים שחיים פה היום. למה שמישהו רוצה לעשות לי משהו רע? אז הדג השני אומר לו, תראה, אני למדתי שמחוץ למים יש עולם אחר. זה העולם שלנו, תראה, הכל פה. אבל זה מה שאנחנו רואים. יש עוד עולם מחוץ למים. הדג השני אומר לו, תגיד, מה השתגעת? מה אתה פה קונספירטור? או אתה ממציא המצאות? מה זה, יש עולם הבא? יש עולם אחר מחוץ למים? איפה אתה מביא את זה? סקל פה, תראה, כולם דגים, כולם שתים. הכל בסדר, יש לנו אוכל, הכל. אז הדג השני מתעקש איתו ואומר לו, לא, תשמע, כדאי להיזהר. מה, אתה לא רואה שהתולעת הזאת היא חוט? ויש בתוך התולעת גם איזשהו קרס כזאת. אז למה לך? אתה אומר לו, תראה, זה צלי עסיסי. זה העולם הזה, זה תן ליהנות, באנו פה ליהנות. אומר לו, לא באת ליהנות, אם תאכל מזה, זה לא טוב. עכשיו, אז הוא לא רואה, עכשיו, הוא אומר לו, תשמע, יש פה עולם אחר בחוץ, יש עולם הבא. יש עולם שאנשים פה, הדגים שם כבר לא שוחים. לפעמים שוחים, לפעמים לא. הם הולכים, הם מדברים, כאילו הם מסתובבים, יש בו. אז הוא אומר לו, עזוב אותי מהתיאוריות שלך והקונספירציות שלך וכל מה שאתה ממציא לי פה. אני בא לי לחגוג, הולך לאכול את התולעת, אוכל, ואתם יודעים מה קרה. עכשיו, מה קורה? אז שני תינוקות, שני תאומים, נמצאים עכשיו באותה שיחה, נמצאים בתוך מים, במים של אמא שלהם. יש להם הכל, יש להם אוכל, מגיע להם מה שהאמא אוכלת, והאמא בהיריון מתפנקת, עוד עוגת קצפת, עוד סטייק, עוד חציל, עוד לא יודע, כל מה שאנשים אוהבים, ועוד, והיא אוכלת, והם סבבה להם, שני התאומים. מדברים ביניהם בתוך המים, בתוך העיגול.
והם אומרים, כמו שדיברו הדגים, הוא אומר לו, תשמע, אתה יודע שאני חושב שיש עולם הבא. אז הוא אומר לו, תגיד לי, מה רע לך בעולם הזה? מה אתה מחפש לי עולם הבא? אתה לא רואה, אנחנו מקבלים פה את המזון, תראה איזה כיף. אם את צוחקת, אנחנו צוחקים איתה. אם הולכת לישון, אנחנו ישנים, קמים, יש לנו אוכל. הכל בסדר לנו פה במים, מה אתה מחפש לי עולם אחר? הוא אומר לו, לא, תראה, יכול להיות שיש פה, שחוץ אחרי העולם הזה, יש עולם הבא. ויש ויכוח כביכול בין שני התאומים שנמצאים בבטן. ופתאום זה מגיע, פתאום המים יוצאים ומתרוקנים, והם פתאום שלוק, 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 פתאום מושכים אותם, משיטיו. תדע, הנשמה מן המים משיטיו זה אתה. מהמים של אמא שלך משכתי אותך ואותך, בורא עולם משך אותך. והוציא אותך לעולם הזה שזה העולם הבא, ואחרי העולם הזה יש עוד עולם, ואחרי העולם הזה יש עוד עולם. אבל אתה טוב לך בנוח, אתה טוב לך בטבע, אתה לא רוצה להבין שיש עוד עולם. את לא רוצה להבין שיש עולם אחר בחוץ. אז אם אתה תאכל את הפיתיון, כמו שאמר לו הדג, זה נראה לך טעים בעולם הזה, תוך שנייה יאכלו אותך בעולם הבא. אבל אם אתה תיזהר ותבין שיש עולם הבא, אז המשל הזה יהפוך לתובנה שלך שהכל יכול להיות. ויש כן עולם הבא. והקדוש ברוך הוא אומר, תראה, אני זה כל העולם, גם אתה זה חלק ממני. אתה כלום פה. לא שאתה, אבל אני מעלה אותך שתהיה כמוני. זאת אומרת, ואני אמרתי, אלוהים אתם. השם אומר, אני אמרתי, אתם חלק ממני, חלק אלוקא ממעל, אבל אתם, יש לכם מחשבות אחרות, אתם, טוב לכם בנוח הזה, טוב לכם בנוחיות הזאת, טוב לכם להישאר. ואז המפגש עם משה, משה עובר ורואה שהסנה איננו הוא קל. מה זאת אומרת, הסנה איננו הוא קל? זאת אומרת, אתה רואה שאיזשהו דבר שהוא לא רגיל או שגרתי, די פלאי. אתה רואה קוץ, אתה רואה אש, והוא נשאר קוץ. קוץ זה דבר שנשרף בשנייה. אז אם אתה רואה שהיה קוץ, אבל זה אתה ואת, ואתה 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 והם ואלו והם, כולכם רואים את הקוץ שאיננו הוא קל. אתם לא רואים שהאש לא שורפת את הקוץ? מה צריך להיות? רק משה שמבין, שגם הוא לא הבין בהתחלה? אז כל הנשמה של כולנו, היא לא מבינה שאותו קוץ שאיננו הוא קל, זה שאתה לא מעכל בנפש, בשכל, במוח, בתובנות, אתה לא מצליח להקל שהכל פה נס. הכל סביבך זה נס. אז מה, רק שהקוץ לא נאכל באש? מה בשביל בורא עולם? איך אומר רבי חנינה? רבי חנינה הוא מחזיק את העולם כולו בשביל רבי חנינה. ולמה הוא מסביר? במשפט אחד הוא מסכם לך את הכל. אומר לך, אתה יודע למה רבי חנינה מחזיק את כל העולם? את הצ'רקסים, את הפרסים, את מדי ואת קוש, ואת העודים ואת מי שאתם רוצים, מיליארדים. ואת כל אלה הוא מחזיק בשביל חנינה בן דוסה. וחנינה די לו בקו חרובים, משבת לשבת. זאת אומרת, הולכים לעשות פוקוס, זום, על רבי חנינה. ואז רואים שרבי חנינה, בעצם מה מצא בו הבורא, שהוא שקול נגד כל העולם כולו, אדם אחד. אז מביאים את הסיפור הפשוט שכולם יחסית מכירים, כי אני כבר סיפרתי אותו כמה עשרות פעמים, אבל תמיד טוב לספר אותו, כי אין דומה שונה תלמודו, 100 ל-101. אם תשמע 100 פעמים את הסיפור, עדיין לא תבין.
ב-101 התחיל לרדת לך הסימון. ככה כותב הקדוש ברוך הוא בגמרא. ואז הוא אומר, עובר הזמן, ואז הוא אומר, רבי חנינה, מראים את הסיפור של ערב שבת, זאת אומרת, ערב שבת זה ערב שבת של סוף העולם. כי העולם הזה נברא בשבעה ימים, כל יום של הבורא 1,000 שנה. אז ערב שבת, למה אנחנו שומרים בעולם הקטן שלנו את השבת? כי ביום השביעי שבת והיא נפש. זאת אומרת שאנחנו נגיע בעזרת השם לאלף השביעי, זה לא משנה אם אלה שמתו ועכשיו נמצאים מתחת למצבה ונושמים שורשים, או אלה שנמצאים באיזשהו מקום שהם נמצאים, או שהם עדיין חיים פה, באותו רגע שהקדוש ברוך הוא מחליט, הנה ציר הזמן של השבע, מאותו רגע השש, כמו ערב שבת. הכנות קדחתניות, הכל הולך להיות לעבור לעולם אחר לגמרי. איך שאתה או את מקבלים את השבת, איך שאנחנו שומרים על השבת. וכאן יש את הפתגם הכי פשוט והכי חזק שקיים. יותר מי ששמרו בני ישראל את השבת, שמרה השבת עליהם. משפט כל כך פשוט, ממצה ומסכם את הכל. כשאת או אתה שומרים שבת, השבת אתה לא עושה לה טובה. היא שומרת עליך כפל כפליים, גם כשתעזוב אותה, גם שטיפה תתרחק. אתם יודעים, יש סיפורים שהיו בשואה הכי קטלנית שאנחנו זוכרים, בתקופה שהיא לא כל כך ישנה, כמה עשרות שנים אחורה. ואני אספר לכם סיפור על הרבי, אבל זה רק, אני רוצה רק להביא את זה כדוגמה, וזה לא משנה עכשיו, קראו לו גליקסמן, לא משנה מה, וקראו לו הרב עם הגיבנת. היהודי עם הגיבנת. מה שהוא עשה, הוא סידר, היה הולך בשואה, שרפו להם, לקחו להם, גנבו להם מכל חפץ. והוא, היו לו זוג תפילין, והוא לקח איזה משהו אלסטי בצבע האור, ושם אותו על הגב שלו כאן, וככה הוא מתלבש, וכולם קראו לו הרבי, לא הרבי, הוא היהודי הגיבן. אתם יודעים, יש אנשים גיבנת. אז הגיבנת שלו הייתה בעצם זוג תפילין קטנות, שהוא פשוט שם אותם כאן מאחורי הגב, היה הולך כפוף. עכשיו, התפילין האלה, בתוך השואה, היו נותנים להם הפסקה של 20 דקות. ב-20 דקות האלה, הוא היה במהירות מוציא את התפילין, מניח ונותן להוא, והוא נותן להוא, והכל עכשיו. היה שם כל כך קר, שהם היו צריכים להוריד את החלק של החולצה, להניח את התפילין אפילו לדקה. וכשכל כך קר, היה לוקח להם אחר כך בשביל לחזור לעבוד או כל זה, איזה שעה עד שהיד חוזרת לאיתנה. וככה זה היה כל בוקר. וככה הוא עבר ושרד את השואה, הקבוצה הזאת, עם התפילים של הגיבנת שלו. והסיפור הזה, התפילים האלה של הגיבנת, צריכים להדד לך. עכשיו, הם רצו להניח 20, 30, 40 שניות, רק להרגיש את התפילים. לכמה שניות. עכשיו תבינו, כל אחד מהאנשים האלה, צדיק זה המילה, חסיד זה המילה, זה מעל הטבע. זאת אומרת, כל
שנייה שהם הניחו תפילים בסבל הנורא ובפחד הנורא שלא יראו אותם כי היו הורגים אותם. אז אני אומר, כשהקדוש ברוך הוא בא להראות מי הם ומה זה ומי זה עם ישראל, אם את או אתה עושה מעשה והמעשה שלך הוא מעל הטבע, תבין שהתנהגו איתך בשמיים מעל הטבע. גם אם תהיה בגי צלמה ותהיה פה פצצת אטום, חס וחלילה לא תהיה, אתה תראה את הכל נופל, אליך לא ייגש. כשאלה, זה הרב גלינסקי קראו לו, הרב גלינסקי הזה זה זכר צדיק וקדוש לברכה, אני חושב שהיום זה יום ההסתלקות של הרבי מליזנסק, זה הנועם אלימלך, שזה צמרמורת רק להגיד את השם שלו מי שקורא את כתביו. אז אם זה אכן היום שלו, בואו נדליק לו נר בליל שישי. אני פשוט קיבלתי את ההודעה הזאת מאוחר, שיהיה השיעור הזה גם כן לעילוי נשמתו. זה הנועם אלימלך, זה אחד הרבי מליזנסק, הוא קשה לי לתאר לכם במילים איזה עוצמות יש בכתבים שלו. מציע ללמוד ממנו, ובעזרת השם שהשם ייתן לנו אולפן שנוכל לעשות, נלמד מכל החוכמה הצבורה באנשים המופלאים האלה. אז אני רק לא סתם הבאת לכם דוגמה של עוצמה של מסירות נפש לדקה של תפילים. והיום כשהתפילים בבר מצווה מקבלים לכל נער והם שוכחים אותם, אנחנו צריכים לקום ולפעול שכל ילד, לא צריכים, חייבים, מה זה צריכים? חייבים ומחויבים שכל ילד יהודי שעשה בר מצווה יניח כל יום את התפילים שלו ויהיה קשור אליהם ויותר ממה שהוא יניח. הרי למה קוראים לתפילים? זה לא לשים תפילים, זה לא לענות תפילים, זה לא להתעטר בתפילים. כתוב להניח תפילים. בתוך המילה תפילין יש בניקוד אחר תפילין. תפילין לעיקר. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תניח לתפל. תניחו כבר לדברים התפילין, התפילין לכם. תתעסקו בעיקר. תתעסקו באין עוד מלבדו, תעזבו כבר את המקל. זה מה שהוא אומר למשה, אומר לו, תשים לב משה, מה בידך? מקל, יש לך מטה. תזכרו, מה בידך? כל החמאס, הביוב, הצרות, השכן שמציק לך, האישה שמכה אותך, האיש שעושה לך בעיות, כל אלו הם המטה. שמי מחזיק במטה? כל אלה נקראים המקל. כשאתם מתעסקים במקל, איבדתם את האמונה. צריך תמיד לזכור מי מחזיק במקל. מי עושה לך או לך את הבעיה? מי עושה לכם את הבעיות עם הבעל? מי עושה לך תריב עם האח או הדוד או הקרוב? הרי כל אלו באו להזכיר לך שאתה חייב לפעול מתוך אהבה ולא מתוך שנאה. שני רגשות שפועלים ביחד, אבל יצר הרע קל לו לנגן במחלוקת. ובכל מקום שיש בו מחלוקת,
הכל מתמוטט. ולא משנה כמה מגדל זהב וכמה כסף או כמה שמחה יכולה להיות הייתה באותו בית שיש בה מחלוקת. כשמתחילה המחלוקת, מתחילות הצרות. ולכן שום מחלוקת אינה טובה בעיני הבורא. כמו שמי שאבא לילדים ורואה שניים או שלושה, הילדים הקטנים שלו, אפילו חלילה מכים או צועקים או מעליבים אחד את השני. שתדעו שהאבא בקרבו נרמס, כאילו הוא חוטף בומבה. זאת אומרת, וגם האמא, זאת אומרת, כשרואים את הילדים רבים, זה יוצר המחלוקת ביניהם. אין כאב יותר חזק להורים. וחייבים להבין שאתה חייב לחנך את הילד לאהבה כבר מרגע שהוא נולד. זאת אומרת, ואם אתה חי באטמוספירה של מחלוקת, שהילד רואה את האבא או את האמא חולקת על האבא, או האבא חולק על האמא, זהו, נשרף הים. ילדים שגדלים בבית שבו קור ההיתוך, שבו מתאבים כל הדברים, צריך לגדול ולראות את האהבה שיש בין אמא לאבא. ובדרך כלל, וגם לילדים, זאת אומרת שאבא אוהב את אמא ואמא אוהבת את אבא, שניהם אוהבים את הילדים שלהם, וכשאתה גודל על מצע של אהבה ולא של מחלוקות, לצערנו זה מה שקורה בהרבה בתים היום, כי החדירו את המכשיר שמחלק, שעושה את המחלוקת. אם יש לך סמך ממפון, אם יש לך טלוויזיה בבית, המחלוקת בתוך הבית. לא יעזור לך כלום. אבל גם אנשים שלא מסתדרים ביניהם וחולקים בין איש לאישה, זה שואה לבית. ולפעמים כדאי לעבוד על זה שזה לא יהיה, כי הדברים האלה, אז אם זאת ההזכרה של נועם אלימלך, צדיק ענק, זכר צדיק וקדוש לברכה גדולה מאוד, להדליק לו דחוף נר, ובעזרת השם שתהיה זכותו תגן עלינו. עכשיו, אז התחלנו להגיד קודם על רבי חנינה ששקול על כל העולם. ולמה הוא שקול מול העולם? בשבילו אין טבע, אין אוניברסיטות, אין חוקי פיזיקה, אין התחממות גלובלית, אין את כל השקר והחרטות האקלימיות שממציאים פה כמה מפגרים שלמדו פיזיקה. הרי כל המשוואות הפיזיקליות, כל מה שבניתם באלפית שנייה, השם יכול לשנות אותה. להחזיר את העולם לתוהו ובוהו. מי נתן לך את הכוח או את השכל לעשות עם הפיזיקה את הדברים הטובים, ולצערנו גם את הדברים המאוד מאוד רעים? לאן אתה לוקח את המדע הזה שאתה משתמש בו? לזהם את הסביבה? ליצור בקבוקים בלתי מתכלים? ליצור מחלות שלא היו פה אף פעם, תרופות שמכניסים בכוח. אתם לא יודעים, אבל תרופות זה עשוי מרעל. רעל במינום, כי למה, למה בעצם, מה יש בגוף כשיש מחלה? בגוף כשיש מחלה, יש מה שנקרא חיילים טובים וחיילים שתוקפים. עכשיו, החיילים שתוקפים, נקרא לזה חיידקים עם סוגי מחלות. בשביל, מה זה אנטיביוטיקה למשל? זה רעל, אנטי-ביו, אנטי-חיים. כאילו, קוד בשם של זה, ביו בשפה שלהם זה חיים, אנטי זה נגד, בעברית זה נגד חיים. אבל אם תמכור היום
נגד חיים, אז אף אחד לא ייקח את זה, נכון? אבל זה השם של זה, רק בכיסוי, הצטלה של מדע אנטיביוטיקה. למה הוסיפו כה? שזה יהיה כזה סבבי כזה, כה. אנטיביו זה נגד חיים. איזה חיים? זה הורג לך את החיידקים הרעים שפלשו, אבל גם את החיידקים הכי טובים ששמרו עליך. זאת אומרת שהאנטיביו, הנגד חיים, זה רעל. כי כתוב נגד חיים, משהו נגד חיים הוא רעל, זה ערס. וככה כל התרופות שאתם אוכלים, שותים, מקבלים בזריקות, בדשימות, כולם. טטנוס, מטנוס, גלבת, כל המצאות. רק שתדעו, בישראל, משרד המחלות מקציב לכל רופא למכור כך וכך תרופות בשנה. ואם הוא ימכור יותר מההקצבה שהקציבו לו למכור, הוא יקבל בונוסים, עוד איזה סירייה, עוד איזה טיול, עוד איזה כנס, עוד איזה צ'ופר, שמי מממן לו את ה... ברור שמפעלי התרופות. אז כשאתה מאמין לרופא, ואתה לא מבין שהוא מקבל אחוזים ובונוסים מכל תרופה שהוא ידחוף לך? עכשיו, יותר גרוע מזה, אם הוא לא ימכור את כמות התרופות שהוקצבה לו, הוא יקבל הערת הזרה ויורידו לו מהמשכורת. אתם מבינים מה אמרתי פה עכשיו? אז מי שהולך לעולם החרטת רפואה, הוא לא מאמין במה שרבי חנינה האמין. אתה כואב לך, הרגילו אותך שאתה הולך לרופא, הילד שלך יש לו חום, הולכים לרופא. למה? כי הרגילו אותך. תשחוט פרות קדושות. הרגילו אותך שללדת זה בבית יולדות. ואומר לך הבורא, אתה מאמין ברופא הזה, לך אליו. אומר לך, אני השם רופאיך. אומר לך בפירוש, כל המחלה, אם תלך במצותיי, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. למה? כי אני השם רופאיך. זאת אומרת, כל המחלות זה אני מסדר. אבל אני רוצה לראות איך אתה תתמודד. תבוא אליי לכותל ותבכה, תגיד, אבא תרפא אותי, או שתלך לרופא ותגיד לו, תחוף לי קרינה והקרנה וזרקיה. אז הוא אומר לך, מה אתה בא אליי עכשיו כשאתה כבר במיטת כסיסה? מה עכשיו אתה בא אליי? למה לא באת אליי בהתחלה? שמחת על הרופאים, לך אליהם. אומר רבי נחמן מברסלב היקר, מכל יקר. אומר רבי נחמן, גם אם יש לך חולה קשה בבית, תשאיר אותו בבית. תתפלל עליו, שיתפלל על עצמו. אם הוא צריך ללכת, ילך, אל תדאג. לא יעזרו לך מיליון רופאים. אבל אתה תעשה את מה שאתה יודע. יש רופאים טבעיים, יש רופאים שיודעים לזהות, שהשם שולח אותם כנציגים. תשתמש בהם, תביא הביתה רופא טבעי, רופא על-טבעי. אבל אל תשתמש בבתי המחלות. שם הסיכויים שלך למות הם אחד לאחד. אז אל תלך לשם. מה לעשות? עכשיו, יש בתוך כל הסיפור הזה, זאת אומרת, עניין שלם. זאת אומרת, יש רפואה שהיא רפואה, נגיד, כמו שברים, שגם בעולם הקדום, אז אתה מקבע רגל בזה שנשברה, בגבס וחתכת קרש, או מה שהיה פעם יותר אופנתי היום, אז זה תמיד היה, תמיד יישאר. אלו דברים שפעם הם היו, לא היה, זה לא היה ממוסד. תמיד היה, היה לו אחד חנות של פותר חלומות,
אחד היה לו חנות של עלוקות שמוציאות איזה, חנות אחד לאלה ששוברים ידיים ורגליים. אז זאת אומרת, כאילו זה היה בחנויות, לא היה ממסדי, לא היה שייך לשליטה הכלל עולמית. אז אנחנו צריכים להבין שכל החיים האלה שאנחנו מכירים, זה אותם הרגלים. אותם, הרי כשכל הצרה של עם ישראל ודור שלם, שכל אלה שיצאו ממצרים, כמעט כולם, מתו במדבר כל שנה, 40 שנה, בגלל דבר אחד, בגלל חטא, שנקרא חטא המרגלים, שאנחנו עד היום סובלים מהחטא הזה, שזה היה בתשעה באב. בתשעה באב בכיתם, שהשם לוקח אתכם למקום לא טוב, אני אתן לכם לבכות עד האלף השביעי. זה מה שקורה לעם ישראל עד הרגע הזה. הכל תוצאה של מרגלים. זאת אומרת, מה הרעיון שעומד בזה? אומר לך ככה, אתה צריך להבין, את צריכה להבין, כולנו חייבים להבין. תשעה באב הוא תוצאה לא רק של חורבן, אלא גם תוצאה של תקומה. זאת אומרת, אם אתה מבין שכל העצבות שלך והדיקי שלך או שלך והחרדות שדיברנו עליהם קודם, ממצב שאתה לא מודע בכלל מה הולך להיות, או שאתה מזלזל בבורא עולם שבעוד יומיים או בעוד חודשיים הוא יעשה מלחמת עולם, ואתה כבר מעכשיו בחרדה, אז זאת אומרת שאתה לא מספיק מאמין בו. ואם אתה יודע בבירור שהולכים להיכנס לך מחבלים הביתה, אז הקם להורגך, השכם להורגו. זאת אומרת, אתה לא צריך לתת למחבלים להגיע אליך הביתה, ואתה בטח לא צריך לברוח מהבית שלך בצפון ובדרום. אתה פשוט צריך להגיד לשר הביטחון ולראש ממשלה הארור שלכם, שהוא אמן של היום, יחד עם כל הקבוצה שאיתו. אדוני, אתה אחראי. אם אתה לא אחראי, תשחרר. תשחרר, כמו שאמרתי קודם, אם אתה אחראי על הביטחון, אז תתפטר או תלך לבית סוהר. ואם אתה לא אחראי על הביטחון, גם תתפטר, איך אתה יכול לא להיות אחראי על הביטחון? למי הפקרת את העם הזה? זאת אומרת, בכל מיני, בשני הסוגים של התתפטר, אחראי לא אחראי, הוא צריך לעוף. אז למה אתם לא מעיפים אותו? למה לא מעיפים את הרמטכ"ל? למה לא מעיפים את שר המודיעין, את ראש השב"כ, את ראש המוסד, את כל היצורים שיושבים שם? למה? הרי זה אתם בוחרים, לא? הלכתם לבחור אתמול ראשי עיר מטומטמים שיורידו לכם את הזבל. ושם הלכתם והקצבתם מיליונים. למה אתם לא מעיפים את מי שצריך להעיף? למה? כי כשאין שכל, אין דאגות. פשוט, זאת אומרת, יש חרדות, דאגות כבר אין, כי עברו את שלב הדאגות. זאת אומרת, כל מקום מתוקן, יש חיזבאללה, רגע, יש לך בדימון האטום, אדוני, תוציא פצצת כוון אליו, תגיד לו, מחר אני משמיד אותך. ככה צריך לעבוד במזרח התיכון. ככה לא צריך לעבוד רק במזרח התיכון, ככה צריך לעבוד כשאתה עם בורא עולם. הוא נתן לך ספר וקבע בו הוראות. הקם לאורגך, תקשיב טוב, אל תחכה למחר שיהיה לך יותר נשק. תשכים בבוקר להורגו. זאת אומרת, הוא הולך להרוג אותך בעוד שבוע, תהרוג אותו עכשיו, לפני. למה שיהרוג לך את המתוקים שלך? למה שיהרוג את אשתך? למה שיחתוך לך את האיברים שלך ויאכל אותם לידך? למה שיעשה לך לילד שלך קציצות ויתגן אותו לידך? זה מה שעשו שם, רק שתדעו. אתם צריכים להבין שמידת האכזריות והנאציות שקרתה וקורית פה בזה הרגע, כשהבגץ וכל השופטת והשופטים וראשי הממשל שלך וראשי המשטרה שלך נותנים לזה יד, וזה מעטים, כמה הם? 1,000? אתם מיליונים. למה אתם לא קמים? זה לא הפגנה בבלפור של קוקסים. זה הפגנה בהר ציון להגיע מיליון איש. ושם תעשו את המהפכה בזעקה לבורא עולם, תראו איך הוא מעיף לכם את כולם ברגע. אבל מה, כולם נמצאים בטמטמת?
חוגרת, שובקת, תורסת. יש לך איזה רב החליט שהוא המשיח, נפגש עם אלוהים בראשית, מביא כמה אבלים, אוסף 250 שיקורים, הולך להביא משיח. יש לך רב אחר צורח עוד שעה אטום, מי שלא, אני חותם לו פה, בוא תקבל ממני תעודה שאתה תחזור בתשובה, אתה תקבל ממני חיות. יש לך רב אחר ששם לך סמלה לבנה, הוא לא רב בכלל, אחד בא עם אשתו תוקעת בשופר, בא לך להר ציון, שניהם שם תוקפים בתופים עם תדרים של טירוף, שני אנשי שבק. זאת אומרת, תבינו איפה אתם חיים. כל אחד מתלבש לי כמו איזה משיח, חושב שהוא משיח, וכל רב, זה כבר לא תרללת, זה כבר ירידה מתחת לכל, וזה ידוע על עם ישראל, כשהם יורדים, הם יורדים עמוק עמוק מתחת. אבל תראו, אני אומר לכם מה חייב להיות, מה חייב היה להיות. בשביל שזה יהיה, קודם כל צריך, מה זה צריך? זה לקום ולקחת אנשים שמדברים אמת, ואין הרבה. כתוב, האמת תהיה נהדרת. אני אמרתי לכם, שואלים אותי, למה אתה לא מתחבר להוא, ולא מתחבר להוא, ולא מתחבר להוא? אמרתי לו, כי זה, אין חיבור. פלוס לא הולך עם מינוס. ויש קצר. לא שאני פלוס, אולי אני המינוס והם הפלוס, אבל בשליחות שלי לא רואה אף אחד. לא יעזור לכם כלום. אחד. תביאו את כל מי שאתם מכירים, אני לא רואה אחד. עכשיו, אתם, לפחות האנשים המעטים שיוצרים, שישמעו את השידור הזה, הארוך והמייגע, הרי אומרים לי אנשים, תשמע, איך אני יכול להקשיב לך? אתה מדבר שעתיים, שעה, שלוש שעות. מילים זה אותיות יעלום. יש לך פה שעתיים לאסוף יעלומים. אבל אתה רגיל לטיק טוק. טיק טוק. טיק טוק. טיק טוק. למה אתה רגיל? לדקה, לשתיים. אז ותרגילו אותך, אמרנו, מרגלים אתם, אומר יוסף. אתם נופלים בהרגלים שלכם. אז עכשיו, אם אנחנו רוצים באמת לעשות את השינוי, אז אנחנו חייבים קודם כל להתאחד. והאחדות חייבת להיות סוג של קונצנזוס. כי כל אלו שרוצים להתאחד עם מי שהוא ואי משם ואי מפה, זה חייבים להיות אנשים שאין להם שום מחסום, לא בלב, לא ברגש, לא בעורקים, לא במוח, לא בעיניים ולא בעיני רוחם. הם צריכים לבוא מתוך היבט האלוקי. אתה צריך להסתכל כאילו אתה חלק מהבורא עצמו ואתה השליח שלו פה. וכמו שממנו יורד ומגיע רק טוב, תמיד תעשה ותחשוב איך לעשות רק טוב. תמיד תחשבו איך עושים טוב. תקומו בבוקר, תגידו איך מפיצים, למי צריך לתת צדקה, למי צריך לעזור? אפילו שאתם מעטים, תעשו את המוטל עליכם. כי רבי חנינה היה אחד מול העולם כולו. ורבי חנינה שם בכיס, או שם בצד השני של העולם, את כל המדענים, את כל ה-society, את כל ההייטקיסטים, את כל, את כל, את כל, את כל, את כל האליטות והבליטות. איש פשוט שיודע להסתכל על כוס חומץ ומבין שאין טבע בעולם, שהטבע היחידי זה מה שהטבעת לך במוח. בעולם יש רק בורא עולם ואין עוד מלבדו, וכשאין עוד מלבדו
אז מה הפשיט הזה שמי שאמר לחומץ להבעיר את עצמו, כמו שהוא אמר לשמן? מי שאמר לשמן לדלוק, יגיד לחומץ, וגם יגיד למים לדלוק. כשהיה בתוך המכות מצרים, הייתה מכת ברד. מתארים במדרשים ובפירושים מהי אותה מכת ברד, שהשם עשה שלום בין האש למים. זאת אומרת, כל ברד שירד, בתוכו ברה אש. זאת אומרת, בכל גוש ברד היה בו אש, עשה ביניהם שלום. זאת אומרת, לבורא עולם, שתבינו, אין שום בעיה להצמיח לך כנפיים באלפית שנייה ולהעיף אותך מפה לאן שאתה רוצה לעוף. הוא יכול להגיד לך שאתה לא צריך בכלל לאכול. יכול לתת לך כל מה שאתה לא חלמת עליו, אם אתה מאמין שהוא מסוגל לתת לך את כל מה שלא חלמת עליו. עכשיו, אם אתה מאמין, אז זה גם דרגה עדיין של אמונה, שהיא דרגה פחותה ונמוכה. יש דרגה יותר גבוהה מאמונה. יש דרגה שנקראת דרגת הידיעה. כי כתוב, אתה צריך להיות עבד לשם, ואתה יכול להיות בתוך בחירה בנו של השם. זאת אומרת, בן זה דרגה יותר גבוהה מעבד. זאת אומרת, יש קשרים, אנה עבדה דקות שברוך, זאת אומרת, אתה בחרת להיות עבד, אז תישאר עבד של בורא עולם, זה טוב מאוד. אבל אתה יכול לעלות למעלה גבוהה יותר, כי בן מלך הוא יותר מעבד המלך, נכון? זאת אומרת, אז אתה צריך לקחת את עצמך, לעלות למצב שאתה בן מלך. ברגע שאתה בן מלך, או את בת מלך, אז זה כבר לא ברמה של להאמין למלך או למעשיו או ליכולותיו. זה לדעת. הידיעה הרבה יותר גבוהה מאמונה. אתה צריך לעלות בסולם ולהגיע למצב של ידיעה. ידיעה, אתה צריך להיות בן של מלך. את צריכה להיות בת של מלך. איך נהיים בן של מלך או בת של מלך? קודם כל, עלית בשלב האמונה, עלית מדרגה, שתגעת למדרגת הידיעה. אם אני אומר לך עכשיו ש... באמונה שלך יש בעוד כך וכך ימים, יהיה כך וכך דברים. זאת אומרת, אם זה יקרה, סבבה, אז אתה האמנת לי, ואם זה לא יקרה, אז האמנת לי ואכלת אותה, ואז אתה כבר לא מאמין. אז לכן, שלב האמונה, או שאני אומר לך, תשמע, מאחורי הדלת יש אריה. אז אם אני אומר לך, לך מאחורי הדלת, אז לך תבדוק. אם תבדוק, יטרוף אותך אולי. אבל אם אתה מאמין לי, אתה לא הולך. אבל אתה יכול לפתוח את העינית, להסתכל, ופתאום תראה אם יש... זאת אומרת, אתה כבר נמצא לא של אמונה, מצב של ידיעה. ידיעה שיש אריה מאחורי הדלת, כי זה שהזהיר אותך, יודע על מה הוא מזהיר אותך. זאת אומרת שהדברים האלה, זה רף יותר גבוה בידיעת השם, ולא רק באמונתו. זאת אומרת, וכתוב, צדיק באמונתו יחיה. זאת אומרת, יש הבדל בין צדיק לחסיד. זאת אומרת, הצדיק חי בתוך אמונה. ואז הוא נשאר בדרגה של אמונה שמקבעת, גם היא כשהיא מתקבעת. אבל הצדיק צריך לעלות כל הזמן למצב שהוא יכול להיות חסיד כבר, הוא יכול להיות גבוה יותר מצדיק. למרות שצדיק זה דרגה גבוהה בהרבה פרמטרים, אבל זה לא נכנס עכשיו לזה, אלא רק את רף הזה בשביל להבין מה זה להיות צדיק. עכשיו, הצדיק בפעולה שלו, נגיד כמו רבי חנינא בן דוסא, הפלוס הגדול שלו, שאיתו הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, על האיש הזה מחזיקים עולם. זאת אומרת, אין לו שאלות. הוא לא צריך לשאול באוניברסיטה, מי שאמר לשמן לדלוק, הוא יגיד גם לחומץ לדלוק, הוא יכול להגיד לך, תשמע, מי שאמר לך ללכת יכול להגיד לך לעוף, מי שאמר לך לשבת יכול להגיד לך לשוט. זאת אומרת, אין פה בעיה לבורא עולם, אלא רק בעיניך שאתה הגבלת את הבורא במו פיך או במו מחשבתך. זאת אומרת, אם אתה מגביל אותו, אתה מגביל את עצמך. אתה קודם כל צריך להבין, יש לך אבא אדיר, יש לך אבא כל יכול. את ביתו של אבא כל יכול. ומישהו תיעתה בך או תיעתה בך ושם אותך בכביש אחר שלא מוביל לאבא.
שם אותך במקום אחר. אז מה הבעיה? תעלה, תעלה מהרגל, תשחוט פרות קדושות. אל תהיה אומני ואל תהיה אמני. תקום ותלך. כמו שהוא אומר, בכוחך, לך בכוחך זה. לך אל תפחד, הלך אליהו נביא. 40 יום, 40 לילה. לך בכוח שאני נותן לך. אל תשאל לאן אני שולח אותך. תסמוך עליי שאני שולח אותך למקום טוב. אלו, מה לך אליהו? מה הסיפור? מה לך אליהו? כאילו, ממה אתה בורח? ממה אתה בורח מאחיו? אתה בורח אבל לא נכון. אומר לו, מה לך אליהו? אז הוא אומר לו, תשמע, יש בעיה בעם. זאת אומרת, הפרו תורתך. כשהוא אמר את המילה הזאת, או הפרו בריתך, הוא אמר את המילה הזאת, היה זעזוע גדול בשמיים, כי אליהו הוא פנחס. ואליהו, שכנו קינאתי לשם ועשה מהפכה עולמית, וחזר בתור אליהו להילחם באיזבל ואחאב, והוא זה שיבוא בימינו אנו, הוא כבר פה לדעתי, והוא בא להילחם בכל הטמטמת שקורית פה היום, והוא חוזר להיות פנחס, הוא חוזר להיות כנו קינאתי, קינאת אמת לבורא עולם, והוא לא יגיד יותר הפרו בריתך, כי ברגע שהיה לו את הספק הזה שעם ישראל הפרו את הברית, הוא נענש. הוא אמנם, זאת אומרת, קשה להסביר את זה, אבל סוג של עונש. אמרו לו, בגלל המילה הזאת שאמרת, אמר לו הבורא, אתה תצטרך עכשיו להביא לי הוכחות שבכל העולם אני מוכיח לך שאת הברית הם כן מקיימים. אז זאת אומרת שגם אם היה לך איזשהו אחיזה במציאות, למה לך אליהו לבוא ולקטרג על העם הזה, העם המופלא, זה שיודע להניח תפילים לעשר שניות בקור הכי קר בעולם. ברגע שנלמד בעצמנו ולעצמנו לראות את היופי העצום הזה שאין לאף אחד בעולם, אין אותו, יש אותו רק לעם אחד ומיוחד, וזר לא יבין את זה. זאת אומרת, מישהו שלא שייך לזה לא יבין. אתה ואת חייבים להיות בנים אתם לשם אלוקיכם. כי ברגע שאת ואתה אוחזים בדבר אחד בלבד, באין עוד מלבד, אין כלום. אנחנו כלום. היריב שלך זה כלום. הכל זה הולוגרמות, הכל. רק הוא קיים ואתה חלק ממנו. והנוח הזה שבך, נוח לא הלך לו. כותבים עליו המפרשים, היה צדיק בדורותיו. בדור אחר לא היה נחשב כלום. לא שאנחנו חלילה מקטרגים על נוח, אבל נוח עוד לא עושה את העבודה. ואם אתה עכשיו נמצא, או את נמצאת במצב שנוח לך ונוח לך, אז אתם לא עושים את העבודה. זה שיש לך קורת גג, ויש לך כביש לנסוע, ויש לך ביטוח לאומי, ויש לך משכורת, זה רק נוח.
אבל המחיר העצום שאתה משלם על איבוד הדעת והידיעה והכוח, וכל היום אתה רואה את המלחמה של הגנצים, הרי בתוך גנץ יש נץ, ואתה רואה איך הם לוקחים לחסל את החרדים שילכו לצבא. יש לך צבא עכשיו משוכלל שכל יום ילדים עם RPG'ים פוצצים לך אלפי חיילים, בלי ידיים ובלי רגליים. לזה הנאצי הזה וכל אלה רוצים לקחת את המסכנים שעוד לומדים תורה, השארית הפלטה שנשארה לבורא עולם. אנחנו צריכים לקום, להפוך עולמות ולהעיף את כל הזבלים האלה מהחיים. ולא רק זה, לקבוע כמו שקבע חזקיה, שכל ילד בן שנתיים יתחיל ללמוד תורה. רק תורה, לא חוקים, לא אנגלית, לא צרפתית, רק תורה. כי זה מה שהתכלית, זאת התכלית. אתם לא הבנתם? תשנו, תתחילו לפרק דיסקים, תורידו לכם את ההרגלים. צריך פה לקום מנהיג חדש עם הנהגה חדשה שכל כולה תורת ישראל ובורא עולם. צריך לקום פה דוד המלך, צריך לקום מתוכנו. ואם אתה לא, אתה במקום שאין איש, תהיה אתה איש. כי מי שרואה את כל הזוועות אלוהים שנעשות פה היום בארץ הזאת, ומי ששולט פה, ואיך הוא שולט פה, ואיך הוא הורג לך את הבנים, ואיך, ואת האחים ואת האחיות, ואתה ממשיך לחיות, לקום בבוקר, ואתה יכול לישון בלילה בכלל? לא מבין. כשיש לך ברדצים ומחמוד ברח וגנץ ומנץ וביוב, איך אתם יכולים את הזבלים האלה בבית משפט שפוסקים לערבים? ולמה אין עונש מוות לחסל את כל מי שיורג יהודים? לוקחים אותו לבתי חולים, נותנים לו היום רופא אורתופד במעלה אדומים, רוצח 3-4 אנשים, יורה בהם רופא אורתופד, יאנו, תבינו, ערבי. פה רופא יהודי הולך, ועכשיו מחבל חתך לתינוק את הראש לפני 10 דקות, הביא אותו בהליקופטר, במסוק הורידו אותו 10 רופאים ואחים ומיטות וזה, בתקציבים של מיליונים על חשבוני וחשבונך, ומחיים את הערבים. זה לא, סליחה, זה לא טמטמת, זה לא שיגרון, זה להראות את הטמטום של העם המטומטם הזה שעמד בתור בשביל פיצה וחמין להזריק לעצמו רעל. זאת אומרת, עם נבל ולא חכם, אומר משה. זאת אומרת, העם הזה נובל, איבד את כל חוכמתו, וזה הרוב, והרוב קובע. יישאר פה מיעוט קטן, שרק איתו תוכל, הקדוש ברוך הוא יוכל לעשות את הגאולה. והמיעוט הזה יכול להיות אתה ואת, והוא, רק תתאחדו, רק תהיו כוח אחד, רק תשימו, תהיו חלק מהעניין. אומרים לכם לתרום, תפתחו תוכנית חיסכון, תכניסו מחר, כי צריך להציל עוד אנשים. אומרים לכם לעזור, להתנדב, חיים, במה צריך לעזור? אומרים לך לעלות להר ציון, אומרים לך לעלות לכותל, אתה מגיע שעתיים לפני. אם אתם לא שם, תשארו בבית. לא השם צריך אתכם, לא אף אחד צריך אתכם. מצטער. תשחוט פרות קדושות. אל תהיה אומני שהוא אמני. לא להיות. זה הסיפור, ומזה אתם צריכים לקום, להתעודד, לראות את החיים שלכם, לראות איפה אנחנו חיים, איפה אנחנו נמצאים, ולעשות שינוי. כי השינוי, תדעו לכם, זה אותיות ישנו. ישנו עם. יש פה עם שלא עושה שינוי. ישנו עם, ככה מתחיל אמן. יש פה עם יושן, זה הקטרוג. קטרוג הוא בשמיים גם כרגע. למה שווה למלך להחזיקו? מה שווה לך אנשים כאלה קמים, הולכים לעבוד בהייטק, כל מה שמעניין אותם זה עוד כסף, להוסיף עוד מרפסת, עוד חדר, לעמוד בגינדי וזינדי ובינדי, ולקנות עוד איזה, להוסיף עוד חדר, לעמוד בפקקים כל היום, ללכת לנשום דשא מפלסטיק, להיות משועבדים לדלק, לארנונות, למיסים, למעמים, לכן יוון, לנסוע לדובאי. לא הבנתם שזה לא התכלית? לא התכלית שלכם, אין מה לעשות.
זאת לא התכלית. מה לעשות? רק רגע, מה קרה פה? שניונת. זאת לא התכלית. עכשיו, אנחנו צריכים להבין, יש לנו ייעוד אחר בעולם הזה. זה לא התכלית שלנו. עכשיו, אם אנחנו, לא, זה לא אם, המילה אם היא לא הנכונה פה. כשאתה רוצה, אתה יכול. כשאתה מבין שאתה יכול, או את מבינה, תתחילו לפעול. אני לא צוחק איתכם, הזמן מתקצר. תדעו, אני אומר לכם את זה ואמרתי, ואני חוזר ואומר. נקודות הזמן הולכות ככה. אצלהם, אגב, ראש חודש יוצא ראשון שני. נכון? ראשון שני. אנחנו ראש חודש אדר ב'. עכשיו כבר, אני אומר, עם בת שבע פה, או כל מיני אנשים שמקשיבות או מקשיבים, בואו נעשה את זה מסודר, מי שעולה או עולה. שכל אחד יחלקו בין כולם, מי מביא לחם משובח, מי מביא אוכל, מי מביא שתייה, כמה מביא, מי מביא מפות, מי מביא מפיות, מי מביא כלים, מי מביא קישוטי, מי שמביא את כל מה שמביא, צריך לחלק את זה ולמנות פה אנשים, זאת אומרת, אני אכתוב את זה גם בקבוצה, הקבוצת וואטסאפ, וגם בין הבנים, שמי שמביא יין טוב, מי שמביא... אז בואו נחלק את זה שיין צריך להישפך כמיים, זאת אומרת, אם כל אחד יביא איתו בקבוק יין, כמובן בלי הביסולפית, זה ישבח את האירוע ויהיה טוב יותר לכולם. אז יין זה לא נמצא מי מביא מה, אלא צריכים להביא עם זה לחמים וסלטים וכל דבר שהוא מעשה עדיין להתפאר, כי זה ראש חודש אדר ב'. עכשיו, תראו, הדברים האלה, מבחינת הזמן של עשייה, אז אמרנו שיש תחנות בזמן. אנחנו עכשיו נמצאים בין התחנה של פורים קטן, שזה 14 יום, עד לראש חודש אדר. מראש חודש אדר, עוד 14 יום לפורים. מפורים, עד ראש חודש ניסן, עוד 14 יום. מחודש ניסן עד י"ד, עד תאריך של ליל הסדר, ואחר כך נגמר ניסן. אם במועד ומועדים האלה לא היה פה, חס וחלילה, לא תקום פה אחדות, ולא תקום התעוררות לבורא עולם, ולא ישימו פה הנהגה ומנהיג, ולא יעיפו את הממשל הזה מהחיים של עצמם, שתדעו, הולכות להיות גזרות שמה שעד עכשיו ראינו זה כלום עם שום דבר. כי מי שיתחיל חודש תמוז לא רוצה לפרט. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא בסך הכל מה השם דורש ממך, מה השם שואל מאיתך, מה הוא מבקש ממך? רק לאהבה אותו, לעבוד אותו. מה הוא מבקש ממך? מה כל כך אתה מאוהב בג'יפה הסביבתית? מה אתה מאוהב בכל ההרגלים שלך? יש מישהו שנמצא פה לידך, בתוכך, בכל מקום, ביקש לך לאהוב אותו. והאהבה הזאת צריכה להיות לא תלויה בדבר. כי כשהאהבה תלויה בדבר, אין סופה להתקיים. אתה כל היום תלך ותגיד לו, תן לי ותשלח לי ותביא לי ותיתן לי, וכל היום תעמוד ותבקש אבא, אבא, אבא. אתם יודעים מה זה אבא, אבא, אבא לי? זה כאילו כלב שנובח כפני הדור, כפני הכלב. אבל רבי חנינה אומר, תשמע, תן לי אבא, תן לי רק כף חרובים. חרובים, תן לי רק, אני יכול לאכול אותם ולעבוד אותך ולאהוב אותך. זאת אומרת, אז אחד כזה יכול להדליק את העולם כולו, והקדוש ברוך הוא אומר, אתם רואים אותו? זה הדוגמה. תהיו כמוהו כל העולם שלכם. אתם צריכים להבין, גן עדן
זה כאן. רק אתה לא יודע את הדרך. רק אתה לא יודע איפה זה נמצא. אבל זה גן עדן, פה. לא, ובעתיד לבוא, כל הצדיקים והתרותיהם בראשם, זה יהיה כאן, ממד ליד, ממש לידך. אבל אתה צריך לשאוף לשם, אתה צריך לבקש את גן עדן. אתה צריך להיות חלק מתוך הסיפור הזה. זה לא כל אחד רשאי וזכאי, אתה חייב להיות חלק מהעניין. אז אלו הדברים, ואיתם אתה צריך, מקווה שהתובנות האלה ירדו והבנו. עכשיו בואו רק ניגע בפרשת השבוע, כי תיסה. וכי תיסה, עכשיו שימו לב, תמיד שמתחיל, וידבר השם אל משה לאמור. זאת אומרת, כשרוצים לתת הוראות לעם, וידבר השם אל משה לאמור. כי תיסה את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם, בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף, כפקוד אותם, בפקוד אותם. מה אמרנו פה? אומר, תראו, פורים וכיפורים זה כופר. כיפורים וכיפורים אתה נותן כופר. יש כופר נפש. עכשיו, כופר זה גם מאוד כפר. עכשיו, מה זה כפר ומה זה כופר? זה בא משורש כפירה. הרבה אנשים חיים בתוך כפירה. הם לא מודעים. כמו שהיום ידסו להם תודעה, חיים בתוך כפירה. אתה רואה בן אדם לא מניח תפילים, לא אומר שמה ישראל, לא מעניין אותו, אוכל חזירים, אוכל טס לתאילנד, שופט, לא משנה, כל הצרות שאנשים יודעים לעשות. אבל כל אלה, יש בהם איזה ניצוץ יהודי, במישהו עם ישראל, לא הערב רב שסובב אותנו. והניצוץ הזה, אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אני מוכן להחיות את הניצוץ הזה לתקופה, כל שנה נותן לך עוד צ'אנס. הוא אומר לך, אבל תראה, תן כופר. אתם יודעים, כשרוצים לשחרר שבוי, משלמים עבורו כופר. אתה רוצה לצאת מאיזשהו, נגיד, עבירה, תשלם כופר, ויכופר לך. אז עכשיו, אז הוא אומר להם, תראו, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם. ולא יהיה בהם נקב לפקוד אותם. תדעו שכל שנה ושנה הקדוש ברוך הוא עושה סך הכל של יום הפקודה, כי כתוב כשמתי תגיע עד גאולה, כשיהיה השורש פקוד פקדתי. פקוד פקדתי זה שורש הגאולה. וכשיבוא השם ויחליט ליום פקודה, אז כדאי מאוד שכולם ישלמו את הכופר. גם הצדיק, גם המרבה, וגם הקמצן הממעיט. כולם ייתנו כופר. למה? אתם רואים למה? אומר, כל העובר על הפקודים. מה זה הפקודים? אמרנו שביום של יום הפקודה, שאני אשלח את המשיח ואת אליהו הנביא, כל אלה ישלמו כבר את הכופר. וגם אומרים במפרשים, תקדימו עכשיו בראש חודש את שקליכם לשקליו, הוא שקל נגדיכם כיכר כסף, כיכרות כסף. עכשיו אתם תיתנו למלך מחצית השקל כופר, שיחפר לכם על הכל. עכשיו, אגב, תזכרו, אני לא יודע כמה זה היום מחצית השקל. כל אחד בראש חודש ועד פורים ידאג, אפילו תינוק נולד לו לפני שעה, עוד אין לו שם, ישים עליו כופר. יש לו, ייקח מעטפה, כל בן בבת במשפחה, אני לא זוכר כמה שקלים זה, לא הרבה, מחצית השקל, וכותבים על המעטפה, זכר למחצית השקל עבור פלוני, אלמוני, פלמוני, חלמוני וכל אלה, זאת אומרת, על כל ילד שלו, על כל ירשום ויביא במעטפה אטומה, סגורה,
זכר למחצית השקל. זה כל כך חשוב שזה מציל חיים מהתורה עצמה. ולא לשים לא לבתי כנסיות ולא לבתי מרזח ולא לכל מיני שיקורים. מי שמגיע ויודע שאנחנו חייבים להקים אולפן לזכות את הרבים, אין לך מקום תרומה לזכר מחצית השקל, שזה גם מתנות לאביונים, שזה כל המצוות כלולה, כולם הצלת חיים, זיכוי רבים, הפצת תורה, שליח החלבן, שליחות של בורא עולם. אין לך מקום יותר גבוה מאשר שם לשים את מחצית השקל. אוי ואבוי אם תשים לבתי כנסיות וכל, אוי ואבוי לך ועל מי שאתה שם. אני לא צוחק, כי אם שמעת פה את השיעור ואמרו לך לשים פה, אתה שם פה, אין לך פטורים. כי אז אתה לא רק כפוי טובה, אלא אתה הופך את הכופר לזה שאתה כופר באמת. נזהרו, שמעתם פה את הזה, לא מזהיר חלילה, אני אומר מאהבה, תשימו לב, לא אם חיים עיקר ביקש לתרום רק לכאן מחצית השקל, לכל אלו ששומעים, מעטפות על אבא, אמא, בן, ילדים, אבא שלך שישים לעצמו, אבל תאסוף מכל המשפחה את זה, מחצית השקל, לא זוכר כמה זה, זה לא סכומים גדולים, 10-20 שקלים, לא זוכר כמה זה יוצא היום, כי מחצית השקל, יש לזה ערך, ואנחנו צריכים לבדוק כמה זה, אבל חייבים לשים בתוך שקית, אטומה, מסגורה, מנוילנת, כתוב לזיכוי הרבים, לכופר, מחצית, זכר למחצית השקל. ושזה תרומה להשם. תרומה להשם ממש. וכל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת השם. עכשיו, תראו, עד כל העם חייב לתת מחצית השקל, לא משנה מי הוא. אחר כך, מי שהגיע לגיל 20, שעובר על הפקודים, זאת אומרת, עכשיו זה כבר לא, עכשיו רוצים, עכשיו יש לך מבחן פרטי. מבחן פרטי שלך ושלך, איש, תראו מה כתוב פה, כל העובר הפקודים מבין 20 שנה ומעלה, ייתן תרומה להשם. עכשיו שימו לב, שלא יהיה איפה ואיפה. העשיר לא ירבה, והדל לא ימעיט ממחצית השקל. לתת את תרומת השם, לכפר על נפשותיכם. ולקחת את כסף הכיפורים, מעט, עכשיו זה מדובר על פורים, אז זה כבר בפורים התכפר הכל. של בני ישראל, ונתת אותו על עבודת אוהל מועד, והיה לבני ישראל לזיכרון לפני השם לכפר על נפשותיכם. זאת אומרת, עד מחצית השקל יש שהעשיר לא נותן שני מחציות, והעני לא נותן פחות ממחצית. זאת אומרת, כולם שווה בשווה מחצית השקל. אבל יש תרומה, זאת אומרת, ויש נדבה. זה משהו אחר. זה קראנו בפרשת תרומה. זאת אומרת, כל אשר ידבנו ליבו, הקדוש ברוך הוא בוחן אותך. תגיד, אתמול נפטר לך, או נפטר לך, או לא משנה למי, איזשהו הורה זקן שגמר בשיבה טובה. למה לא תיקח מהמעשר של מה שהוא הוריש לך? ותגיד, אני הולך להנציח אותו. אנחנו רוצים לבנות אולפן, אפילו שהאולפן הזה יעבוד שעה, אפילו שהוא יעבוד שנה. ברגע שעשית את זה, אתה נמדד וזיכית את קרובך, אנשים הולכים עושים ספר תורה. משקיעים שם 250,000 שקל לזכר עילוי נפטר. עכשיו שימו לב, לא שחלילה, יש רוב בתי הכנסיות של אלה שעושים את הספרי תורה, הספר שלהם יוצא פעם בשנה, וגם לא בטוח. הספר, או שגם ספר תורה שבהיכל, צריך מזל. זאת אומרת, אל תחשבו שאתם הולכים, הוא נפטר, כשהוא לא, כתוב שאדם צריך לעשות בחייו ספר תורה לעצמו. אם אתה עושה לו היום, זה סבבה, זה בסדר, אבל זה היום, אין בזה שימוש. אנשים לא עושים שימוש בספר תורה. זאת אומרת, ויש כל כך הרבה ספרים, שזה לא, זה יותר נכון
לעשות, להחזיק תלמידי חכמים, יותר נכון להפיץ תורה, יותר נכון להפיץ תורה של אמת, להציל אנשים, להילחם, לעשות את המלחמה שחיים עיקר עושה, שליח החלבן, תבינו, אנחנו לא עושים לעצמנו, אנחנו עושים בשביל להציל עוד אנשים, וכבר נמאס לי לדבר על זה, אבל חייבים, יש פה עדיין עד יום ראשון, שני, שלישי, אתם יכולים להעביר את התרומות, כי גם פה צריך לסדר עכשיו חשבון בנק נוסף, עד שיסתדר לנו פה, אבל אתם רואים המון בעיות, הכל בעיות בארץ הזאת, והכל בכוונה. ואז הוא אומר ככה, וידבר השם אל משה לאמור, ועשית כאילו נחושת וכאילו נחושת לרחצה, ונתת אותו בין אוהל מועד בין המזבח, ונתת שם המים. ורחצו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם, ובאים אל אוהל מועד ירחצו מים, ולא ימותו. או, מה זאת אומרת, אם לא יהיה להם מים, ימותו. תקשיבו מה הולך פה. או בגשתם המזבח, לשרת להקטיר אישה להשם. ורחצו ידיהם ורגליהם, ולא ימותו, פעם שנייה. והייתה להם חוק עולם לו ולזרעו לדורותם. עכשיו שימו לב. כשבית המקדש קיים, אז לא יכולת להיכנס בלי שעשית מקווה לפני ואחרי. אתה לא ככהן, כהן, גם כהן גדול וגם כהנים, היה להם מקווה, כל כהן היה לו מקווה בתוך הבית שלו. עכשיו אני אומר את זה לכולנו, היום נכון שיש את המקלחות, אבל הדבר הנכון הוא לגברים ונשים, גם אם כבר עברו את גיל המחזור וגם הם לא נשואות. המקווה מתאר, וכשאישה, אפילו אם היא לא עכשיו נמצאת במערכת, אני מציע לה ללכת למקווה בלי שום קשר למחזור או ללא מחזור. ולגברים, נכון שהיום המקוואות הם קצת מסוכנים כחלק מהטרפת הזאת שקורית היום, אבל תנסו למצוא מקורות מים, לטבול לפחות כמה שאתם יכולים. הכי טוב ללכת לים, אבל גם הים היום מסוכן וגם קר. אבל להקפיד על הטבילות האלה, למצוא מקום ש... עוד לא החלירו אותם ולא הפלירו אותם ולא עשו איתם את כל מה שכתוב. כי אומר לו שהמקווה הוא גם הוא מציל ממוות. יוחד שאתה הולך למקומות קדושים, אתה בא להר ציון, את צריכה מקווה לפני שאת באה ואחרי שאת באה. זאת אומרת, וזה לא משנה, כאילו, אישה חייבת לעבור מקווה גם אם היא לא נשואה. יוחד אם אתה בא למקום קדוש, המקווה מתאר אותך לפני ומתאר אותך אחרי. אנחנו לומדים פה מהפרשה הזאת. עכשיו, ואז פה, וידבר השם אל משה לאמור, ואתה קח לך בסמים ראש מר דרור. אומרים, איפה אמן מהתורה מניין, ומרדכי מהתורה מניין, זאת אומרת, על כל אחד מהם חייב להיות מוזכר, אז אמן מוזכר במילה אמין העץ, או במן שירד, על עם ישראל, אבל הוא יותר שייך לאמן העץ, אמין העץ, כי למה? כי כל העניין הזה של התיקון שלנו נמצא באותו אמן. זאת אומרת, האמן הזה, הרי אמן שירד זה מזון רוחני, זה נקרא אמן. והאמן שיורד, או אמן שאומר לו אמין העץ, אז מה גלום פה? למה הוא שואל אותו אמן העץ? החשבון הגדול שבא הקדוש ברוך הוא איתנו, כי אנחנו באים ראש אל, זאת אומרת, מהראש של האדם הראשון. זאת אומרת, איתנו הוא יכול לדבר בגובה העיניים, כי אנחנו שייכים לאותו אזור של הראש, ראש האל, שהיה נמצא טבוע בתוך האדם הראשון, שאנחנו חלק מהראש, לכן אנחנו קראים ישר אל, ישראל, ראש אל. ומה הוא שואל אותו? אומר לו, אמין העץ, נכון? אז בואו תבינו מה גלום פה בתוך הסיפור הזה. בזה מדובר עליך, בלהיות אמן או להיות אומני, או אמני. שידעו לכם, גם באמן,
אומרים לו, מה המן? הרי בתוך המילה המן יש את ה... כל מה שקשור למאני, למניות. זה לא סתם השמות האלה, לקחו מאמן והיוד. מאני, מזומני. עכשיו, העניין הוא שהקדוש ברוך הוא בא לאדם הראשון, הוא בא אלינו עכשיו, הוא אומר, תראה, אני נתתי לך את כל העולם, נתתי לך את ארץ ישראל, נתתי לך אוכל, שתייה, מה שאתה רוצה, יש לך, הארץ נותנת פירות עסיסיים ובשפע. למה אתה בוחר ללכת לכל האיסורים? למה את בוחרת? נתתי לך את כל העצים בגן, עץ אחד רק, אמרתי לך, אל תאכל מפריו. מכל העצים בגן, עזבת את הכל, והלכת אמן העץ, נהיית אתה אמן, ולקחת את הפרי האסור. זאת אומרת, נתתי לך גם את עץ החיים, שהיית חי לעולם. נתתי לך את כל עצי הגן. השאלה הזאת מופנית אלינו היום, אלייך. אמרתי לך, תהי צנועה. למה הלכת לעץ הזה? אמרתי לך, תאכל כשר. למה הלכת לעץ הזה? נתתי לך את כל הטוב שבעולם, אתה יכול לעשות את כל הטוב בקדושה. אתה יכול לקחת 10 נשים, את יכולה להיות עם בעלך, ליהנות בלי כל האיסורים האלה. אבל כשאתם עוזבים את הכל והולכים רק לאיסור, אתם בחזקת המן. ואז אני חייב לתלות אתכם על העץ. כשאתה חושב שאתה אומני, כשאתה מאכיל מחבלי חמאס, אתה לא אומני, אתה רוצח בעצמך. איך את רוצחת ואיך אתה רוצח? שאתה שותק ומסכים לזה. היית צריך לקחת את המשפחה שלך, את השכנים שלך, את החברים שלך, את הדודים שלך, את עצמך, לעלות להר ציון ולשאוג לבורא עולם, אני מוחה. אנחנו מוחים. לפחות תציל את התוכס של עצמך, תצילו את עצמכם, אתם לא מוחים. חיים עיקר, מוסר נפש. אתם לא מצטרפים, אומרים לכם לתרום, 10 אנשים תורמים. זה, אתם, כי אני המוחה, וכמה שתיתנו לי יותר כוח למחות ולהפיץ, אז אתם שותפים במחאה. אתם מאמינים בה. שאתם לא תורמים, שאתם לא נותנים, אתם לא מתנדבים, אתם לא עושים. אחד עושה לך, ערך לך כמה סרטים, זהו קיבל ייאוש, התפקר. אחד בא עזרה לך פה, נעלמה. הייתה מגיעה שושנה, או היא, ליום שישי, עוזרת לך לזה, התפקרה. אין להם זכויות, לא מצליחים להכיל את הקדושה. וככה זה, אחד אחרי אחד, אחרי השני. ואני אומר, אני רואה את זה בעיניים, איך אנשים לא מסוגלים, זאת אומרת, הולכים דווקא לאומניות, לאמן, ונהיים אמן, אתם מבינים? להיות אומני זה להגיד לבית חולים הזה, לעשות שם, להביא לשם, לסגור להם את הבית חולים. פה יש ערבים, אתם השתגעתם, הרוצח ערבי, אתה מסיע אותו, מטיס אותו במסוק, במאות אלפי שקלים, ומחיה אותו, שם אותו בבית סוהר, מביא לו סוערת יהודיה, נותן לו אוכל של קטרינג הכי מעולה. לא השתגעו פה. השתגעו זה מילה, וזה גם לא הם, זה השם מנסה אותך. איפה אתה מוחה? איפה את מוחה? אם את לא מוחה, את אמן. אמן העץ, שערו תלויים על העץ. נתתי לך את כל העצים בגן. כל העצים, אתה בחרת דווקא את האיסור. גם היום בוחרים דווקא את האיסור. הבג"ץ יערוק חיילים, יסכן אותם.
העיקר שהחמאס יישארו, שזה יהיה אומני. אז הבג"ץ הוא אמן. ואתה שמסכים לזה, בשתיקתך. שתיקה הרי היא כהסכמה. שתיקה הרי היא כהודאה. תעלה מחר לשמיים 120, יגידו לך, אדוני, אתה רוצח. תגיד, את מי רצחתי? אומרים לך, לא מחית, רצחת. שתקת, רצחת. מחות תמחה את זכר המלך. מחות, אתה לא יכול למחות אותו ביד, תמחה אותו בפה. מי שולח חיילים מוזרקים שמשדרים את קום הימצאותם כל שנייה ונותנים לה זבל חמאס שירה בהם, הוא יודע לאתר אותם תוך רגע. מי מפוצץ מוקשים להכין אותם שיכנסו לרמת הגולן ברגל? תסתכלו סביבכם, מי מפנה 200 אלף איש? מי ראש, נשאר ראש ממשלה וראש מודיעין וראש רמטכ"ל אחרי שהוא אחראי פה לרצח עם? תעיפו את כל אלה ואת כל היועצים ואת האם ריקה, תחפשו את המפתחות של דימונה. אסור שזה יהיה אצל האם ריקה, כי היא תנטרל אותנו מהמקור ההרתעה היחידי שיש לנו. יש עדיין אנשים טובים במדינה הזאת שמכירים להילחם, והם יודעים את העוול שנעשה. יש. צריכים לקבץ אותם, צריך להקים גל גדול ולבקש מבורא עולם שישלח את מלאכיו ואת עוזריו, לתת לנו רוח ונשמה להציל ולהינצל. כי אנחנו הולכים למקומות מאוד מאוד לא טובים, וזה רק קצה הקרחון. אנחנו לא צריכים להיות בחרדה, אנחנו צריכים לראות את הנולד ולפעול לפי חוקי התורה. הקם לאורגך, השכם לאורגו. אומר לך בלעם, שהוא השונא הכי גדול שלך, אומר לך בגויים לא התחשב, זה כתוב בתורה. מה אתה מתחשב בביידן הזקן המאפן הזה? מה אתה מתחשב בכנסייה? מה יעשו לך? ייקחו לך את הכסף? אז אתה לא מאמין בבורא עולם. עם ישראל יותר חזק מכל עולם, הוא רק צריך להתאחד ולקיים את מצוות הבורא. תדעו שכשהייתה גזירת כליה על ישראל, הולך מר דרור. אומר לך, מה זה אתה קח לך בסמים ראש מר דרור? מר דרור זה מרדכי היהודי. הוא לא סתם נמצא בפרשה הזאת בתוך חודש אדר. זאת אומרת, יש פה פירוש עצום, אני לא נכנס לזה כרגע, אבל תזכירו לי שנדבר על זה במהלך פורים, על מה זה מר דרור וכל אלה. כי פה מדובר על פרל שמן משחת הקודש, שזה בעצם המשיח. כאילו כל הרעיון של המשחה, הוא משכת בו את האוהל מועד ואת ארון העדות. זאת אומרת, מה זה כל העניין של המשיחה ואת המנורה ואת כל כליה ואת מזבח הקטורת? ואת זאת אומרת, כל הדברים האלה צריכים להיות בתוך הדברים האלה, מה זה? עכשיו תראה, כתוב, איש אשר ירקח כמו אשר ייתן ממנו על זר וניחת מאביו, כל האומנים למיניהם. ופה אחרי זה מתחילה, ואומר השם משה, קח לך סמים, נטף, שחלת וחלבנה, סמים, ואומר זה כפו, פתאום הקטורת. עכשיו תדעו לכם, כל העניין הזה של הקטורת, זה מציל חיים, ואני אלמד אתכם כמה דברים שאתם צריכים לעשות. צריך שלכל אחד בבית יהיה עציץ או צמחים של צמח שנקרא רודה, וצמח שנקרא אזוב. אזוב זה נקרא בימינו זעתר. אלו עציצים שכדאי שיהיו לכם בבית, כדאי שתאגדו אותם בתוך שקית, אני אראה לכם את זה, ותשימו אותם בכיס, תחליפו בערב שבת, תשימו, וכל השבוע תלכו עם זה, וכדאי שיהיה עציץ כזה אצלכם בבית, באיזה מקום. הרודה יש לה סגולות, לאזוב יש סגולות, וגם לסממנים שנמצאים בתוך פתאום הקטורת. לצמחים יש כוח מרפא, יש כוח רוחני, יש כוח להילחם במזיקים. אנחנו פשוט השכיחו מאיתנו את כל הדברים האלה.
אנחנו רצינו, אחד הדברים שבאולפן, זה להביא ולספר וללמד את האנשים מה הכוח של הצמחים, איך מגדלים צמחים, איך משיגים צמחים, איך אנחנו באמצעות צמחים, צמח זה מלשון להצמיח, אתה מצמיח ישועה, זאת אומרת שהתורה כותבת פה על לקחת את הקטורת רוקח, את כל העניין של הבשמים, שזה מציל חיים. כל הקטורת הזאת, כשאנחנו קוראים פתאום הקטורת, כל יום, פעמיים, שלוש ביום, אתה ניצל, אתה קורא פעמיים בבוקר, ואתה קורא פעם במנחה. זאת אומרת, שלוש פעמים ביום טוב לכל אחד ואחת לקרוא את פתאום הקטורת. כי עכשיו, כי כרגע אין לך, אבל אם יש לך את הצמחים לידך, זה מה טוב ומה נעים. זאת אומרת, כי יש חלק מהדברים אנחנו יודעים אותם, חלק אנחנו לא יודעים אותם, אבל שתדעו שכל העניין, אם אין לך את כל אלה, זה מציל אותך. זאת אומרת, כשמשה רבנו עלה לשמיים, כל מלאך נתן לו מתנה אחרת. המתנות הן כמובן רוחניות, כי אין שם משהו גשמי. אבל נתן למשה, השטן נתן לו את פתאום הקטורת. וכשהוא אמר לו, עם זה אתה מציל אותנו, נתן לו עוד משהו, נתן לו את נחש הנחושת, זאת אומרת, כלומר, את אלה כשיש בעיה שהקדוש, הרי מי נושא מגפות? הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אבל מה מרגיע אותו כביכול? זה הריח ניחוח להשם. הריח ניחוח להשם או בקורבן או בפתאום הקטורת. זאת אומרת, הריח ניחוח הזה של פתאום הקטורת הוא ריח מדהים שכשהיו מעלים ממזבח הקטורת, מזבח הזהב, היו מעלים כל בוקר בין הארבעים. היו מעלים את הריח, אומרים שאישה בכל הארץ הזאת, כל זה ירושלים, לא הייתה צריכה להתבשם. היא הייתה מריחה רק מהריח של הקטורת, כולם היה ריח טוב. הריח שהיה באוויר, ריח שאתה הרגשת גן עדן. יש הרבה מה להרחיב בזה, אבל כבר מאוחר. אז אנחנו נגענו פה בדברים החשובים, תזכרו, מחצית השקל, ופה מדובר, כדאי לקרוא את הפרשה הזאת, יש בה טוב, אני לא, זה מתחילה עגל מסכה, זה כל מה שקורה לנו היום, הרי תראו, בואו נסכם את השידור, שיעור, שיגור. תפיצו אותו מחר אצלכם, את השיעור, ושיגיע לכמה שיותר אנשים. אחד הדברים היותר חשובים שלנו בעת הזו, באמת חשובים, היא להבין איפה אנחנו חיים. וההתפכחות היא לא בזה שתגיד, אני שמת והוא ישקר, או שהוא לא יודע והוא מונשם מורדם. ההתפכחות האמיתית היא שלך. אתה יש לך אחריות אחת להפיץ. מה הוא יעשה עם המידע זה לא מעניין אותך. אנחנו צריכים להפיץ. כותב הקדוש ברוך הוא, נותן הוראה ליחזקאל הנביא, שהוא שאחראי על התקופה הזאת, הוא אומר לו, תראה, צופה נתתיך העלמי. צופה זה כל אחד שיודע את ההיבט. צופה זה אחד שיושב במגדל הזה, שצופה ורואה אם מתקרב כוח זר, או מתקרב משהו, אז הוא ישר מודיע, תתכוננו, הולך להגיע כך וכך. הצופה נתתיך העלמי, אומר לנו ככה, אם אתה קיבלת את הידיעה ואת המידע, אתה חייב להפיץ אותו. אין לך כוח, תתרום, תשלם, תוציא מהכיס, תביא מעשרות, תשלם, אל תפחד, השם ייתן לך פי אלף אלפים בחנון הנה בזאת. עכשיו, אתה לוקח את הכסף ומפיץ. עכשיו מה, אתה יצאת כדי חובתך, כי הוא אומר לך, תראה, אם אתה הפצת, צופן תתיך העלמי, אתה ידעת את האמת? הפצת אותה? עכשיו, אתה אומר, אני את דמו, אם לא הפצת, את דמו אדרוש ממך. אתה היית חייב להגיד לו, תיזהר. מרססים, אתה חייב להגיד לו, הורגים פה בזריקות, במטושים, אתה חייב להגיד לו, הורגים את החיילים. אתה חייב להזהיר.
אם לא תעשה את זה, אתה הופך, אתה תשתוק, אתה הופך להיות רוצח כמוהם, כמו החמאס וכמו ה... אבל אם אתה אומר, או תומך במי שאומר, אני, הוא ימות בחטאו, ואתה את נפשך הצלת. בעת הזו, בזמן הזה, ברגעים האלה, בימים האלו, יש שקר וחושך וערפל יחסי לאומים. זאת אומרת, יש חושך של וים, יש חושך, אתה נוגע בחושך ממש. אנשים חשוכי שכל, חשוכי דעת, הסיפור עם הרוצח הערבי ומה שעושים עם הערבים, עם העזתים והאומנים, זאת דוגמה כמה הכל השתגע פה. הזריקות, אנשים עומדים בתור, בחום, לקבל מוות. זה פשוט מלמד לך מטוש, דוחפים לתינוק, לילד. מי בכלל מותר לו לגוע בך? הרגילו אותך שהילדים לא שלך. הכל תחת כישוף. את הילדים בבית, זה שופט יורם שקד, אומר לילדה הזאת, מורידים לה את היד, ככה החלטתי. כי הרופא המליץ להוריד לה את היד, ההורים התנגדו, הוריד לה את היד. מי זה היורם שקד הזה? מושחת הוא וגלעד ארדן וכל מיני צורים. מושחתים, זבל של הגיהנום ירד לכאן. ואתם נותנים להם במה, מופיעים בטלוויזיה, מראים אותם, את השחיתות שהם עושים. כל המדינה, שר משטרה, שר, כולם מגינים עליהם. השחיתות פה היא מקצה לקצה, אני מעיד מתוך ידיעה אישית וניסיון, לא מתוך קריאה בעיתונות. וכשאני רואה את זה, אני בליל שישי, ערב שבת, בשם החלבן, אני בא ואומר את זה לבורא עולם, קום, תנקום בכל הבתי משפח זבל האלה, ובכל אלה שאורגים ילדים, אבל זה צריך את האחדות של עם ישראל, אתם חייבים להתאחד, אתם חייבים לתרום, אתם חייבים לתת, אתם חייבים להיות חלק, שאומרים לכם לעלות, תעלו, לא עליתם, הפסדתם. השם ישמור את כולכם. בואו נראה שאתם באמת, תזכרו, ראש חודש יוצא ביום ראשון. לא יודע מה, התאריכים לא מעניינים אותי שיצא מצידי גם בכל יום שיצא. זה לא מעניין אותי גם מי בא. מי שמבין שראש חודש השם קבע למעלה, וצריך להיות בהר ציון, מי שבא ברוך הבא, מי שלא בא גם, הכל בסדר. אבל תזכרו, כבר מעכשיו תודיעו, תשרננו לכם את היום, ואין אחד שבא רקם, כל אחד מביא איתו תרומה, מחצית השקל, מביא איתו תרומות, מביא איתו, אם אתה בא בלי תרומות, אל תבוא, אל תבואי, בלי להביא איתכם אוכל, בלי להביא איתכם מכל טוב הארץ, אל תבואו, לא מוזמנים, לא צריך פה אורחים. אני, מי שבא עם חיים עיקר, נותן מהנשמה, מהדם שלו, אל תעשה לי טובה, אל תעשה לעצמך טובה. אם אתם לא תורמים, אתם לא באים, לא תורמים אפילו במשך החודש, השנה, לא לבוא. אני מבקש ממכם, כי אני אקפיד עליכם. אם אתם לא תורמים, לא לבוא. ואל תגידו, תרמתי לפני שנה. לא מעניין. עכשיו אנחנו צריכים דחוף, דחוף כסף. אנחנו רוצים להקים את האולפן, רוצים להתחיל לשדר, להציל אנשים. אני לא יכול לעבוד בלי כסף, ופה אתם, עליכם, כל העניין הזה. אז כל אחד שיביא איתו מכל טוב הארץ, סלים, ארגזים, אתה בא לבורא עולם, לא אליי, אני לא אוכל הרבה ולא שותה הרבה, וגם לא מעניין אותי. לבוא להראות לבורא עולם ששמתם את הקורבן. השם ישמור את כולכם, באמת, מכל הלב, לילה טוב לכולם, שבת שלום, עוד מעט ראש חודש אדר, זה לכפר על נפשותיכם, זה לא שום דבר אחר. אז בעזרת השם, תעשו, תצליחו, תבינו, ונצליח, השם יצליח את דרכנו כולם. לילה טוב.